כמו לכולם. זה עובד באזורי, בסדר. בסדר. אני מתכבד לפתוח את הכנס הזה לזכרו של פרופסור בר-אילן. אנחנו נפתח בדברי ברכה של דיקן הפקולטה למדעי היהדות, פרופסור שבעל-פה. הוא כנראה מתעכב, אבל ביקש ממני להקריא את דבריו. פרופסור דוד וייס הלבני, ז"ל, נפטר בראש חודש תמוז תשפ"ב, ומעט לאחר שנפטר קיבלתי שיחת טלפון, כדי שאוכל לומר כמה מילים לתקשורת על אודותיו, כמי שבעברו לימד במחלקה לתלמוד. העברתי את הפנייה למחלקה לתלמוד, כיוון שבאמת ובתמים לא ידעתי הרבה על עיסוקו במחלקה לתלמוד. הכרתי בשם את העובדה שגם היה חתן פרס ישראל, ושיטוט מהיר בין דפי הרשת גילה לי עולם ומלואו. מהאפיזודה הזאת למדתי רבות, ובעיקר על ההכרח של הפקולטה, כל פקולטה, להוקיר את גדוליה, את בוניה ואת אלה שסללו את דרכה להצלחה. זה לגמרי על סדר היום שלי, ואני מקווה שלא ירחק היום, ובכניסה לפקולטה שלנו יהיה קיר הוקרה לחתנים וקלות פרס ישראל, לחתנים ולכלות פרס אמת, ומקומו של פרופסור לבני יהיה לצידם של כל חתני פרס ישראל שפעלו בפקולטה שלנו והם נותרו עלומים באופן מעציב במיוחד. פרופסור לבני, שהיה ניצול שואה, לימד בבית המדרש לרבנים באמריקה, והיה תלמיד של שאול ליברמן. לאחר מכן הוא עבר לאוניברסיטת קולומביה. אחרי הפרישה שלו מאוניברסיטת קולומביה הוא עלה לארץ ולימד במחלקה לתלמוד באוניברסיטת בר-אילן במשך כמה שנים. בשנת תשס"ח זכה בפרס ישראל בחקר התלמוד. חקר התלמוד אינו תחום המחקר שלי, ואי אפשר שלא להתרשם מהעובדה כי הלבני היה ראשית לכל תמיד חכם, שישב ולמד תורה לשמה. חיבורו המקיף על התלמוד הבבלי, מקורות ומסורות, מפרש את סוגת התלמוד מנקודת מוצא המערערת על הגישה המסורתית של רציפות הדיון התלמודי. במחקריו המעמיקים הוא הראה כיצד דברי האמוראים, החכמים בתקופת התלמוד לאחר עריכת המשנה, נשמרו ונמסרו כמימות קצרות, ורק בתקופה מאוחרת הם נערגו לכדי סוגיות שלמות. הכנס הזה יעסוק בסדרת הספרים של פרופסור לבני הנקראת מקורות ומסורות. בספרים אלו פרופסור לבני פירש כמעט את כל התלמוד הבבלי. ההרצאות תעסוקנה בתיאוריות של פרופסור לבני על התהוות הבבלי, על פירושיו לסוגיות התלמוד ועל המתודה שלו בחקר התלמוד הבבלי. אני מברך את אנשי המחלקה שיפה עשו ביוזמתם וארגנו כנס זה. תודתי לראש המחלקה, חסרות, ולדוקטור אהרון עמית על התגייסותם לארגון כנס זה. אני מברך גם את שלושת הבנים של פרופסור לבני המשתתפים בכנס. שי הלבני שימסור דברי זכרון, אפרים הלבני שיעביר הרצאה מדעית, וברוך וייס שישתף בדברי זכרון. ברכותיי גם לפרופסור יחמיר ברודי, פרופסור אמריטוס מהחוג לתלמוד באוניברסיטת הברית בירושלים, שפרסם לאחרונה פירוש ביקורתי ראשון מסוגו למסכת כתובות בתלמוד. עד כאן דבריו של דיקן הפקולטה. אני אמשיך עם דברי ברכה קצרים משלי, ואז נוכל לעבור לדברים האמיתיים. ברשות בני משפחת וייס הלבני, דיקן הפקולטה, סטודנטים יקרים ואורחים נכבדים. פרופסור דוד הלבני, זכרונו לברכה, קנה לו שם עולם בתור חוקר מובהק של התלמוד הבבלי. יעידו על כך בין היתר ההרצאות שנשמע היום, שמוקדשות כמעט כולן לסוגיות התלמוד, לאמוראים ולחבריו הסתמאים. כבר דיברו ועוד ידברו במסגרות אחרות על תרומתו להגות היהודית לנושאים רחבים אחרים. כמי שעוסק בחקר ספרות הראשונים, אני מבקש להוסיף שאת עבודת הדוקטורט הוא הקדיש כדרכם של תלמידי בית המדרש לרבנים באמריקה באותה תקופה לחקר כתב יד בספריית אותו בית מדרש. ומחקר זה הופיע בספרו הראשון, שרידים מפירוש הרע על תענית, בירושלים תשי"ט. במקביל פרופסור לבני החל כבר אז לעסוק בחקר ספרות חז"ל,
הוא מפתה לקרוא את דברי הפתיחה לספר כהתרמה של מחקריו המאוחרים יותר. וכך הוא כותב שם בעמוד 5, ממש בדברי הפתיחה, לא הרים מאסף הבאות מפוזרות בכתב יד כהרים מדפיס כתב יד שלהם. המצטט לא היה תמיד זהיר לציין בדיוק התחלתה וסופה של ההבאה, ולא עוד אלא שתכופות שילב את דבריו לתוך דברי הזולת בלי איזה סימון, עד שקשה להכיר מפי מי יצאו הדברים. בעיה זו, האם ניתן לקבוע היכן נגברים דבריו של חכם זה ומתחילים דבריו של חכם אחר, תפסה מקום מרכזי במחקריו של הלבני על התלמוד הבבלי. דומני שאין זו רק שאלה של מתודת מחקר ששימשה אותו בנאמנות, אלא נטיית לב פנימית. והנה בעמוד הבא בספרו על שרידי הפירוש למסכת תענית, הסביר הלבני כי, ואני מצטט, נוסף על הפירושים מארבעת המפרשים, הכוונה לגאונים, רבנו חננאל, רבנו גרשום ואותו רע אלום, מכיל הכתב יד גם כמה פירושים שאין להם אב. את היתומים הללו הכנסתי מתוך קטעי הרע, כך הוא כותב בעמוד 7. והוא מסביר שיש יסוד להניח שחלק מהפירושים האנונימיים בכתב היד נובעים גם הם מאותו רע, שהוא לדעתו רבי אליקים בן משולם, למרות ששמו אינו מופיע עליהם. זאת הנחה סבירה מצד עצמה, אבל המילים בהן בחר הלבני לתאר את התופעה, יתומים שאין להם אב, נושאות משמעות מצמררת בספר שמוקדש, אני מצטט מעמוד הפתיחה, למזכרת שתי משפחות גדולות בישראל שנספו בשואה הנאצית יימח שמם. הצופים מבחוץ על חוקרי טקסט פילולוגיים שמתעסקים בקפדנות, בשברי מילים ובחילופי נוסח, סוברים לפעמים שחוקרים כאלה הם נוקשים, יבשים, נטפלים לקטנות. מי שמכירים את עולם המחקר מבפנים יודעים שההפך הוא הנכון. העיסוק הפילולוגי נובע מתוך זיקה נפשית עמוקה לטקסט, למוסריו, ללומדיו ומפרשיו, לכל השרשרת האנושית שבזכותה הטקסט הגיע לידינו. ואולי מתוך געגוע לחוליות החסרות בשרשרת, לאנשים שזכרם אבד מתוך הספר, אבל את טביעות אצבעותיהם ניתן בעמל רב לשחזר, מהמעט שאני יודע עליו, עינו של פרופסור הלבני אכן חיפשה את אותם עקבות, ואוזנו הייתה קרויה לקולותיהם של חכמים, מסרנים ויתומים. אני שמח שנפל בחלקנו לארח את הכנס הזה לזכרון מבורך של פרופסור דוד הלבני. אני מודה לדוקטור אהרון עמית שיזם את האירוע, ולקתדרה על שם זלמן גספר לחקר התלמוד הבבלי שתומך אותו. אני מתכבד עכשיו להציג את ברוך וייס. לא, שי הלבני. שי הלבני, סליחה. Shai, Baruch, we're all interchangeable. It's all good. It is with great sadness that Diane, my wife, and I are not with you in person to thank you all for honoring our father in this very special way. But unfortunately, due to a family health issue, we were not able to travel abroad at this time. But with your permission, I would like to take a few minutes and say a vort in memory of my father. Of course, the only way to start a vort in memory of my father is with a quote from a source. There is one source that I've been dealing with on a regular basis since the summer, and that is the Mishnah in Ediot, Perek Bet, Mishnah Yud. Af hu haya omer, chamisha darim shel 12 chodesh, mishpat dor hamabul, 12 chodesh, mishpat Iyov, 12 chodesh, mishpat hamitzrim, 12 chodesh, mishpat Gog uMagog latid lavo, 12 chodesh, mishpat Rishayim begehenom, 12 chodesh, shene'amar v'haya midei chodesh b'chodsho, Rabbi Yochanan ben Nuri omer, min haPesach v'ad Atzeret, shene'amar midei Shabbat b'Shabbato. Also, Rabbi Akiva used to say that there are 5 things that last 12 months. The judgment of the generation of the flood for 12 months, the judgment of Eov continued for 12 months, the judgment of the Egyptians continued for 12 months, the judgment of Gog and Magog in the time to come will continue for 12 months, the judgment of the wicked in Gehenna for 12 months, for it said, it will be from 1 month until the same month. Rabbi Yochanan ben Nuri says from Pesach to Shavuot, for it said, and from one Shabbat until its next Shabbat. This, of course, is one of the sources of saying Kaddish for a parent for up to 12 months.
so that the parent's neshama should have an aliyah as it makes its way from Gehenna to the yeshiva shel Mala. That is the journey that my father's neshama is now on, and the one that I am trying to help him with by saying Kaddish in his memory. And that is why, if I'm being honest, this conference is making me a bit nervous. I'm afraid that this conference is going to slow my father's journey to the yeshiva shel Mala just a bit. I'm not at all concerned that he'll get there. It's just going to take some more time. And why is that? I can visualize in my mind's eye that at this very moment, he is turning to the malach that is escorting to the yeshiva shel Mala and saying, give me a second. I want to hear what my talmidim are learning. I want to ask my favorite question over and over again. So, Nu, what are you learning? Nothing brought him greater pleasure than to engage in learning with all of you. I am certain that he is therefore pausing his journey to the yeshiva shel Mala. And as his son, as much as I want him to get to the yeshiva shel Mala and reunite with his wife, my mother, Tzipora Chana, Bat Baruch V'Shaindel, and actually meet the Stamayim in person, having him here with us for a few more hours is okay with me. My father talked a great deal about the difference excuse me, between Torah shel Chesed and Torah shel Emet, loosely translated as factual reality versus an emotional connection. Baruch gave one example of this at the Levaya when he talked about my father's attitude and feeling about Yizkor. The reality is that he is gone, and he is already in Yeshiva shel Mala, where he has been since the moment of his passing. Emotionally, however, he is still here with me and with us. Anytime anyone opens up a volume of Makrot and Masorot to see what Hallivni has to say on a particular sugya, my father is tapping his escort on the shoulder yet again and saying, just a second, I want to see what she is learning. At this rate, my father may never get to Yeshiva shel Mala, and that is a wonderful outcome. And that is why, at least on an emotional level, I want to keep saying Kaddish even past the 12 months, even if I rationally know that Kaddish has to come to an end at the 11-month mark. As long as you, his students, keep learning his method and approach, his trip to Yeshiva shel Mala will take that much longer, and you will continue to need mine and my brother's support so that his neshama can have an aliyah. A special thank you to Dr. Aaron Amit for arranging this conference. And thank you, Dr. Amit, for revering and loving my father during his life and honoring his memory upon his death. I know that he reciprocated those feelings towards you as well. I also want to take this opportunity on wishing you tanchumim upon the recent passing of your father. For all we know, my father is grabbing your father as we speak, interrupting your father's journey to the Yeshiva shel Mala, and encouraging him to come to this conference as well, so that your father can fill in your accomplishments along with my father. So please continue to argue with Professor Hallivni if that is what your Torah shel Emet is. Or better yet, agree with him, support him, prove that the Stamayim are late. Just engage with him, as you all are doing today. Nothing would have brought him greater joy than that. Such a joy that even Yeshiva shel Mala can wait another few hours. Thank you. בני משפחת הלבני הנמצאים איתנו בקרוב ומרחוק, גבירותיי ורבותיי, אני מתכבד לפתוח את המושב הראשון של כנס זה לזכרו של מורנו הדגול פרופסור דוד הלבני ז"ל. גדולתו וחדשנותו של פרופסור לבני הן בבחינת המפורסמות שאינן צריכות ראיה. גם החום האנושי הרב הרגיש כל מי שבא במחיצתו, מכריו ותלמידיו, ובכללם רבים מתלמידי המחלקה בעבר כשפרופסור הלבני לימד בה, שהחזירו לו כבוד והערכה אין קץ. גם דבר זה
הוא מן המפורסמות שאינן צריכות ראיה. במושב זה ובמושב הבא נקיים אפוא את דברי התלמוד, וכבוד עשו לו במותו, מלמד שהושיבו ישיבה על קברו, וכך נשמע על תורתו ומכוח תורתו של פרופסור הלבני, בנוגע למגוון רחב של תחומים. אני מתכבד אפוא להציג את ראשון הדוברים, פרופסור עוזיאל פוקס, מהמחלקה לתלמוד באוניברסיטת בר-אילן וממכללת הרצוג, שידבר על מדחוקים לסבוראים, ומסבוראים לסתמאים. פרופסור פוקס, בבקשה. משפחת הלבני היקרה, מתים במחלקה ומחוץ אליה, קהל נכבד. בדקות הקרובות ננסה לזכור ברבת העל את מפעלו המחקרי של פרופסור דוד הלבני, זכרונו לברכה, בתחום התלמוד. ננסה לזכור ולא להציע חידושים, ואצטט קטעים ארוכים יחסית מתוך דבריו. במסגרת הזאת לא אוכל לגעת ולו במעט בדבר העיקרי שהלבני עשה, והוא פירוש של מאות רבות של סוגיות בתלמוד הבבלי, האלץ להסתפק בדברים כלליים ובמבט על. מבט על מבקש לתת מבט מרוחק ואובייקטיבי, עדיין את ההישגים החשובים של תלמיד חכם מופלג ומלומד דגול, אך גם מציג את הקשיים והביקורות שהועלו כנגד חלק מתפיסותיו. מבט מרוחק ואובייקטיבי חשוב למחקר, אבל במקרה הזה קשה לי, ובוודאי לעוד חברים, להפריד בין הלבני החוקר לבין הלבני האיש. את פרופסור הלבני החוקר הכרתי בעיקר מן הכרכים של מקורות ומסורות, פעילויות האיש, רבי דוד הלבני, הכרתי כידיד של אבי זכרונו לברכה, ובפגישות אקראיות בין ארונות הספרים של הספרייה הלאומית. תמיד האיר פנים, התעניין במה שאני עוסק, שיתף בסוגיה שהוא אוחז בה, או בעניין עקרוני שהתבהר לו, והכל במאור פנים של אדם מבוגר, שעל אף שהוא זוכה לכבוד ולהערכה בארץ ובעולם, הוא מתעניין ומבקש לסייע ללומדים הצעירים ממנו בעשרות שנים. ועל אף החיבה והערכה הרבה לפרופסור הלבני, אשתדל שאהבה לא תקלקל את השורה. בקולג' בחרתי בפילוסופיה בתור מקצוע ראשי. אלמד פילוסופיה ולוגיקה, ואשתמש בהם לניתוח דרך החשיבה התלמודית. כדי להדגים כי למרות שהחשיבה התלמודית נראית בלתי מובנת, היא מבוססת על לוגיקה אובייקטיבית ואיתנה. בהדרכה הבנתי כי דרך החשיבה התלמודית אינה עניין של לוגיקה כמו שעניין של היסטוריה. תהפוכות ההיסטוריה, יותר מאשר עקביות לוגית, קבעו את דרך החשיבה. כך מתאר פרופסור הלבני את החיפוש שלו אחר ההיגיון התלמודי, וגם את המעבר שלו מחיפוש הלוגיקה לחיפוש התהפוכות ההיסטוריות שעברו המקורות התלמודיים. על אף שעזב את לימודי הפילוסופיה והלוגיקה וחזר ללימוד ולמחקר של התלמוד, שאלת ההיגיון שבמהלכים התלמודיים לא הפסיקה להטריד אותו, ובמובן מסוים הייתה הכוח המניע של מחקריו. כך כתב במבוא לכרך הראשון של מקורות ומסורות סדר נשים שיצא לאור בשנת תשכ"ט. אי אפשר להעלים עין מן העובדה כי כמה מן השינויים ההלכתיים המצויים בספרות התלמודית יסודם באי דיוקו של המסר. לרוב לא מצאו מוסרי המסורות תרופה אחרת כי אם ליישב את הקושיות בדוחק. פירושים דחוקים, סימנים מובהקים הם שאין לפנינו המקורות בצורתם הראשונים, ובהמשך הוא קובע, לדעתנו בעיית הדיחוקים בתלמוד בעיה שיש בה ממשי, ולא עוד אלא שהיא הבעיה היסודית במחקר התלמוד הבבלי. במחקרנו מוכח שחז"ל נטשו פעמים הרבה את הפירוש הפשוט, אך לא מרצון עשו כן, אלא מתוך הכרח, מחמת שלא תמיד היו ידועים להם המקורות בשלמותן, המסורות בצורתן המקורית. בהתאם לכך הוא גם הגדיר את המונחים שבהם משתמש, וששימשו ככותרת של סדרת פירושיו לתלמוד. לממרות שהגיעו אלינו בצורתן המקורית, וכפי שיצאו מפי המחבר, אנו קוראים מקורות, ולאלה שהשתנו בהשתלשלות המסורה, אנו קוראים מסורות. התפיסה הזו של הדחוקים, כלומר הפרשנויות הדחוקות והמאולצות של מקורות חז"ל, הנובעת מתוך פער שבין המקורות לבין המסורות, המשיכה ללוות אותו עד מבואו הגדול למסכת בבא בתרא, שנתפס כ-40 שנה מאוחר יותר בשנת תשס"ח. אנו יוצאים מתוך ההנחה שפירושים דחוקים פזורים על פני כל התלמוד, אך אין לקבלם, ויש למצוא פירושים אחרים. הפירושים הדחוקים נובעים מזה שלפני בעל הפירוש לא היו מקורות בשלמותם,
או שלא הייתה לו הגרסה הנכונה, או שהמקורות שלפניו לא היו מקוריים, והוא נאלץ להידחק כדי להשלים את הלקוי. לו היה לפניו המקורות כנתינתם, לא היה נדחק. ולמה לא היו לפניו המקורות כמו שהם? משום שהמפרש חי שנים רבות אחרי בעל המאמר שאותו הוא מפרש, ומדובר בפירושים עלומי שם, שרובם ככולם הם שקלא וטריא, שלא נמסרה במסירה רשמית, ונשאר בידם רק מה שנחקק בזיכרונם של החכמים, ובמשך הזמן השקלא וטריא לקטה בחסר ויתר, והמפרש שחזר אותם על פי השערה, ותכופות לא עלה בידו לשחזרם, אלא בדוחו. ראשיתו של הקטע מבהיר שהדחוקים בתלמוד הובילו את הלבני לחקר ההיסטוריה של מעברי התלמוד והבנת גלגולי המשא ומתן התלמודים מן הכרך הראשון של מקורות ומסורות ועד הכרכים האחרונים. המשכו של הקטע קובע שהמפרש חי שנים רבות אחרי בעל המאמר שאותו הוא מפרש. כלומר, המבוכה הפרשנית נוצרה בגלל פער היסטורי בין בעל המאמר לבין מוסד, ואלה גרמו למסירה לקויה שדרשה שחזור. בנקודה זו מצוי כידוע מוקד נוסף של פירושי התלמוד של לבני, ההבחנה בין מימרות האמוראים לבין הסבריהם בסתם התלמוד, וקביעת איחורו הכרונולוגי של הרובד האנונימי של התלמוד. בעניין זה, ההסבר הכרונולוגי והדיון בזמנו של סתם התלמוד חלה התפתחות בתפיסתו של הלבני, ואפשר למצוא הבדלים בכרכים השונים של מקורות ומסורות. בכרך הראשון של מקורות ומסורות, סדר נשים תשכ"ט, אין דיון בעניינו של סתם התלמוד, למעט הערה אחת קצרה, שבה הבחין בין חז"ל ששמם פורש לבין הסתמות, והוא הסתפק מסימן שאלה קצר, מי יודע באיזה תקופה ועל ידי מי נאמרו סתמות אלה. אך 6 שנים מאוחר יותר, בתשל"ה, בכרך המבוא למסכת יומא, פתח בכך שמגמת חיבורו היא לעמוד באופן שיטתי על הדחוקים שבפירושי הגמרא, אבל כמה שורות לאחר מכן כתב, ברם, בנושא אחד כללי, שיניתי דעתי בספר זה ממה שרמזתי בקודמו, והיא בעיית הסתמות שבגמרא, והוא קבע, נוטים אנו לומר שהסתמות בגמרא מאוחרים הם לרבינה ורבשי, ושההבדל בין מחצית האמוראית ובין המחצית הסתמית הוא לא באיכות ולא בצורה, אלא בזמן. בעקבות הקביעה ההיסטוריה הזו כתב, אם הקביעה הזו נכונה, הרי שעלינו לראות את הגמרא כחיבור המורכב משני ספרים, ספר האמוראים וספר הסתמות, השונים זה מזה בלשון, בגישה ובהיסטוריה. המהלך הזה המשיך ביתר שאת במבוא למקורות ומסורות על מסכת שבת בשנת תשנ"ב. שם כבר במשפט הפתיחה הודגש כמחצית מהתלמוד הוא אנונימי. הוא גם מייחד כאן לראשונה מונח לאותם החכמים סתמאים, והוא קובע שהסוגיה התלמודית הטיפוסית היא פרי פעולת הסתמאים, והוא הולך ומונה את מאפייני הסגנון של הסתמאים. הוא גם קובע שהייתה תקופת הסתמאים שהיא מזמן כפירת רבשי ועד רבנן סבורי. על אף שקבע את זמנם של הסתמאים ואת אופי פעולתם, הוא שמר על זהירות רבה. למרות הדברים לאל, אין לקבוע קביעה היסטורית שקטע סתמי בגמרא מאוחר הוא לתקופת רבשי, אלא מתוך זהירות יתרה. כלל זה נכון כלפי כל קביעה היסטורית הנוגעת להתערבות התלמוד. לא כל מה שנראה כסתם הוא באמת סתם, ולא כל סתם הוא כולו מאוחר, ויש להם המכילים גרעין בסיסי קדום. הפסקה הזו מאוד עקרונית ועוד נשוב אליה בהמשך. בכל מקום, בכרכים הבאים, הלבני דייק יותר ויותר לגבי פעולתם של הסתמאים, ואיחר עוד ועוד את זמנם. במבוא לכרך על בבא קמא, תשנ"ג, קבע שעיקר החידוש במבוא זה הוא הדגשת השוני שבין הסתמאים עצמם, בין הסתמאים התנאים מוסרי הממרות ובין הסתמאים ערוכים. בהמשכו של אותו המבוא הוא מדבר על 3 מיני הסתמאים ועל 4 סוגי סתמות. במבוא למסכת בבא מציעא המשיך ואיחר את זמנם של הסתמאים עד לשלהי המאה השישית, ובמבוא הגדול למסכת בבא בתרא איחר את זמנם של הסתמאים עוד הרבה יותר אל עבר המאה השמינית. איחור תקופת הסתמאים, כלומר איחור התקופה שבה יש עדיין פעילות יוצרת של התלמוד הבבלי אל המאה השמינית, היא קביעה רבת משמעות. היא מאחרת מאוד את זמן עריכת התלמוד, כמעט עד לזמנם של החכמים הידועים של תקופת הגאונים, כמו בעל השאילתות ורב יהודה גאון. כלומר, בניגוד לרב שרירא, שייחס לסבוראים זמן פעילות קצר, מעט עשרות שנים, והוא לא ייחס להם חשיבות רבה למעט כמה הוספות בתלמוד, הרי שקביעת הלבני מעריכה את משך הזמן של הסתמאים לתקופה ארוכה מאוד, בת כמעט 200 שנה. תקופה ארוכה שכזו
מאפשרת פעילות ספרותית הרבה יותר רחבה של כמה דורות ושל כמה שכבות פרשניות. ואכן, בכרך הזה של בבא בתרא, מעריך הלבני בפירוט דרכי תלמודם ופעולתם הספרותיים של אותם חכמים אנונימיים שפעלו לדעתו אחרי תקופת האמוראים ועד לאמצע השנייה. כפי שראינו, בעוד ששאלת ההסברים הדחוקים ליוותה את פרשנותו של הלבני במשך עשרות שנים, הרי שסוגיית הסתמא דגמרא, זמנה ואופייה השתנו אצלו מכרך לכרך. השינויים הללו מובילים אותי לחלק השני של דבריי. בכרכים השונים כתב הלבני שוב ושוב שהוא חזר בו מדברים שכתב בעבר. הדבר נכון לגבי עניינים עקרוניים שעל חלקם עמד מנהל, והוא נכון לגבי פרשנויות של סוגיות מסוימות. חזרות האלה מלמדות שני דברים. א', על יושר אינטלקטואלי מעורר התפעלות. על כך שעל חלק מהנושאים הנידונים אין הוכחות חד משמעיות, ולכן אפשר למצוא בהם פנים לכאן ולכאן. מן הנקודה הראשונה אפשר רק להתפעל וללמוד ממנה, ולוואי וכולנו נזכה לעמוד על טעויותינו ונכיר בהם בריש גלי. לגבי הנקודה השנייה, אפשר למצוא דעות לכאן ולכאן. יש חוקרים שיטענו שבהיעדר הוכחות מספקות, עדיף למשוך את הידיים מאשר לשער השערות בעלמא. ויש חוקרים שיטענו שאדרבה, זהו תפקידו של החוקר, לשער השערות שיקרבו אותנו אל האמת ההיסטורית או הספרותית, גם אם אין בידינו הוכחות חד משמעיות. אין ספק שהלבני שייך לאסכולה השנייה, והדברים מבוארים היטב באוטוביוגרפיה שלו. למען הגינות, עליי גם לציין כי כמה חוקרים מתנגדים לשיטה שאימצתי. לדעתם היא סובייקטיבית וספקולטיבית מדי. לשיטתם, כדי להיות אובייקטיבי ומבוסס מבחינה מדעית, יש צורך להסתמך רק על ממצאים טקסטואליים גלויים, הפניות, מקורות מקבילים וכתבי יד, ולא על הקשים הגיוניים, שאני רגיל להסתמך גם עליהם. לפי חוקרים אלה, אין אפשרות להניח את קיומם של טקסטים קודמים מתוך הקשים דיאלקטיים. יש צורך לראות את הטקסט לפני שניתן לטעון על קיומו. אחרת זו השערה בלבד, שאינה קבילה מבחינה מדעית. אחרי שקובעים אמות מידה כאלה, באמת לא נותר לחוקר הטקסטים הרבה מה לעשות, מלבד לחפש ולהבין טקסטים חדשים. מכאן עובר הלבני וכותב שיר הלל לאינטואציה היצירתית של המפרש. מחקר אמיתי, יצירתי ומלא דמיון, נעשה כמעט בלתי אפשרי. אין צורך להיות יצירתי או מלא דמיון כדי להבין טקסט כאשר קוראים אותו. פעילות אינטלקטואלית כזו אינה משלימה את המציאות, היא רק מתמקדת בה. אולם לא ניתן להבין את המשמעות המלאה של הטקסט מבלי להגביה אותו, בלי לחדור ולהגיע אל תולדות התפתחותו. רק תפיסה אינטואיטיבית יכולה להביא להבנה כזו, אך אין זה ממעיט מאמיתותה. להפך, בזכות אינטואיציה כזו, הטקסט, כלומר תוכנו של הטקסט, נעשה מוצק יותר. ומכאן המשיך הלבני וגלש להעדפות האומנותיות שלו. אולי כדאי להזכיר כאן שאני אוהב ציורים אימפרסיוניסטיים ופוסט אימפרסיוניסטיים, שלא כמו ציור קלאסי שניתן להשוותו למחקר התלמוד השולט, כיוון שהוא חותר לביטוי מדויק ולהרמוניה שלמה, ושלא כמו ציור מודרני, המדגיש ומתכוון את חוסר ההרמוניה, האימפרסיוניזם מותיר את השלמת ההרמוניה בעיני המתבונן, וקורא להשתתפות של האינטואיציה האנושית. המודעות העצמי הזו, שחורזת את הביוגרפיה של לבני לכל אורכה, מבהירה את הגישה שלו. מבהירה מדוע הוא אוחז בה, אך גם מבהירה מדוע יש מקום לחולקים עליו. לא כל החוקרים חובבי ציורים אימפרסיוניסטיים, ויש מי שמבקשים במחקר קנה מידה קשיחים ופחות אינטואיטיביות. ולכן, ביקורות מכיוונים שונים נמתחו כנגד תפיסותיו של לבני. במסגרת המצומצמת הזו אתמקד בשלושה כיווני ביקורת מרכזיים. הראשון נוגע לפרשנות הממצאים, השני לעצם יכולת ההפרדה בין שכבות בתלמוד, והשלישי היסטורי לגבי הזמן של סתם התלמוד. נפתח בפרשנות. סמוך לאחר הוצאת הכרך הראשון של מקורות ומסורות בשנת תשכ"ט, כתב פרופסור אליעזר שמשון רוזנטל במאמרו על הלישן האחרינה עם מסכת תמורה. עיקרו של דבר הוא ממשו, לשון אחר הוא, והאחרניות זו היא שקובעת, שכן זוהי עדות גדולה ויציבה, תורתה של תורה שעל פה, כשם שאינה כרוכה וכתובה בספרים, כך אף אינה משומרת ומונחת לדברים. אלא חיה היא תורה זו, ופורה ורובה בדעתם של חכמים. ואם ביקשת לעמוד על דברי תורה, לא אחרי מקורות ומסורות והשתבשותן
חייב אתה לחטט, בסופו של דבר ובתכליתו, עליך לבקש ולחפש אחר אישים חיים, סבורים שמפרשים וסודרנים שמחדשים, מפי הסופרים, לא מן הספרים. הדברים מרמזים כמובן לקביעה היסודית של הלבני, המבחינה בין מקורות לבין מסורות, בין המקור הקדום לבין גלגולי מסירתו, שיבושיו ואי ההבנה הכרוכים במסירה זו. רוזנטל מכיר בגלגולים שעברו מקורות התלמוד. בניגוד להלבני, אינו רואה בהם שיבושים או נתק בשלשלת המסירה, אלא פרשנויות מחודשות ויצירתיות של המקורות הקדומים. הדברים האלה כלליים מאוד, אבל במחקרים של השנים האחרונות, הכיוון הזה זכה לפיתוח נרחב. חוקרים הראו שסוגיות אנונימיות עשויות להיות סוגיות שבנויות לתפארת, כמו סוגיות הפתיחה של חלק מן המסכתות, או סוגיות שנוצרה בהן המשגה הלכתית, כפי שראה יושב ראש המושב, פרופסור מוסקוביץ'. סוגיות מן הסוג הזה אינן מרמזות כלל על דלדול היצירה ושיבושי המסירה. ובכלל, בשנים האחרונות יש יותר ויותר עיסוק במגמות של עורכי סוגיות הבבלי. עורכים אלה עשויים להיות פרשנים יצירתיים של מקורות גדולים. מהשנים האחרונות אסתפק בהזכרת חיבוריו הגדולים של פרופסור מרדכי סבתו על הפרקים השני והשלישי של מסכת סנהדרין, ולפירושו של פרופסור מנחם כהנא על הפרק הרביעי של מסכת גיטין. שניהם הקדישו מאמץ רב להבנת קשיים פרשניים בסוגיות, דחוקים בלשונו של הלבני, לאור חיפוש אחר מגמות הסוגיה ואופן. ביקורת מכיוון אחר נמתחה על הלבני לגבי עצם יכולת ההבחנה בין מאמרי המוראים לבין סתם התלמוד. כלומר, בניגוד לגישה הארכיאולוגית של הלבני, המבקש להבחין באופן ברור בין השכבה המוראית לבין השכבה האנונימית, טען פרופסור יעקב זוסמן שקשה להבחין בין הדבקים. וכך כתב. בדרך כלל אין החומר ניתן להפרדה כמעט כלל. לאמור, עד כאן המוראי ומכאן נוספות ופירושים. התלמוד הבבלי שבידינו אינו ניתן להפרדה פשטנית לשתי שכבות, כגון ספר האמוראים וספר הסתמות, הלבני מועד עמוד 8. הרבה מאוד מן האמוראים במסגרת ובניסוח מאוחר ובמשמעות חדשה נמסר, ומאידך לא מעט מן הסתמה קדום, אבל גם הקדום על פי תפיסתם, בעיבודם ובניסוחם של המאוחרים נמסר. חוקרים נוספים המשיכו את המגמה הזו והראו את טשטוש הגבולות שבין מה שנמסר בשם האמוראים לבין הקטעים האנונימיים בתלמוד. לדידם, קשה לבודד את השכבות בתלמוד זו מזו באופן חד משמעי, מכיוון שהקדום והמאוחר בלולים זה בזה באופנים שונים. ביקורת או עמדות נגדיות באו גם מן הזווית ההיסטורית, כלומר מההתייחסות לזמנו של סתם התלמוד. אפשר בדבריו של פרופסור שמה פרידמן. במאמר המופת שלו, מבוא כללי על דרך חקר הסוגיה ובמחקרים נוספים, הדגיש מאוד את ההפרדה בין מאמרי המוראים לבין סתם התלמוד המאוחר ממנו בדרך כלל. למאמר זה הייתה השפעה רבה מאוד על ההבחנה בין חלקי הסוגיה ובעיקר בין דברי המוראים לדברי סתם הגמרא. אף על פי כן אין מדובר לדעתו על הבחנה בין תקופות היסטוריות אלא על איחור יחסי של דברי הסתמה למאמרי המוראים. ממילא אין הכרח לדבר על תקופה מוגדרת שבה פעלו בעלי הסתמה בגמרא. אצטט קטע קצר מדבריו. ניסיונותיו של הלבני לתחום תקופה מוגדרת כי זמנם של חכמי סתם התלמוד ידועים. בעיוני שלי מעולם לא קבעתי זמן או תקופה ליצירת סתם התלמוד, אלא התאמתי שעל פי רוב דיבורי סתם התלמוד נראים מאוחרים יחסית למימרות שעל ידן הם עומדים. פרופסור ברודי ביקר את איחור הסתמות באופן כללי, ובזאת חלק הן על לבני הן על פרידמן. על אף שגם לדעתו הרבה מן הסתמות מאוחרות, הוא עמד על קיומן של סתמות קדומות, בין מתוך השוואה לסוגיות התלמוד הירושלמי, ובין מתוך סוגיות שבהן דברי המוראים מגיבים לחלקים הסתמיים של התלמוד. במצב הזה הוא מבקש להימנע מקביעות גורפות, וכך כתב בין השאר. אין לחפש פתרונות קלים. כל אימת שאנו ניגשים ללימוד סוגיה, עלינו לשמור על פתיחות פרשנית מרבית, ולבחון ללא משוא פנים וללא דעות קדומות את מגוון היחסים האפשריים בין רכיביהם, הן הסתמיים, הן המיוחסים לחכמים מסוימים. עדיף ללמד את לשונותינו, לומר איני יודע, מללכת שבי אחר נוסחות קסם המציעות פתרונות חדים ופשוטים מדי. הדברים הללו הם חלק ממעין מערכה נגדית, בניסיון לחזור ולגלות סתמות קדומות, הן על סמך סימנים בתוך הסוגיה ובין מתוך השוואה לסוגיות הירושלמיות. די לציין את מחקריו של יואל רזיאל קצ'מר,
שירצה במושב הבא, או את ספרו הגדול של פרופסור ברודי על מסכת כתובות. כמו כן עלו וצפו עוד ועוד קולות המבקשים שימוש מבוקר יותר בהפרדה בין מאמרי המוראים לבין סתם הגמרא, ושוב די לציין את אזהרותיו של פרופסור לייב מוסקוביץ' בעניין הזה. אך על אף הביקורות, הרושם הוא שבחלק מן הנושאים כולם מודים במקצת זה לזה. הלבני מודה שיש לעתים קטעי סתם הקדומים בתלמוד, וכבר ראינו ליל את דבריו שיש לנקוט זהירות יתרה בעניין זה, ואילו המבקרים אותו מודים שהרבה מן הסתמות מאוחרות. השאלה לעתים היא לא לגבי קטעים שברור או שסביר שהם קדומים ומאוחרים, אלא סתם המים, מה קורה באותם המקרים שבהם אין קנה מידה להכריע, ואז השאלה היא מה כלל האצבע, או האם בכלל יש כלל כזה, וכיצד להתייחס לקטעי הסתמה שזמנם לא ברור. יתרה מזו, על אף הביקורות על פרטים ועל כללים בתורתו של לבני, הרבה מתפיסותיו הפכו להיות נכסי צאן ברזל של ספרות המחקר. אין שום אפשרות לדבר על חקר הבבלי בעשורים האחרונים, בלי להתייחס להפרדה שבין דברי המוראים נקובי שם לבין דברי סתם הגמרא. בין כאשר ההפרדה היא פשוטה ומכנית, ובין כאשר היא מורכבת יותר או שיש עליה סימני שאלה. עצם תשומת הלב לשאלת מאמרי המוראים והסתם הגמרא היא עניין מרכזי במחקר. יתרה מזו, גם ההתייחסות לסתם הגמרא במקרים רבים כאל רובד מאוחר בסוגיה, הפכה להיות דרך המלך במידה רבה בספרות המחקר, על אף החריגים והיוצאים מן הכלל. גם הדיון המחודש בשאלת האיחור של עריכת התלמוד הבבלי היא חלק מן הפירות ופרי הפירות של תפיסותיו של לבני. כל אלה הם מעט מן הדברים שהמחקר רחב לתורתו של פרופסור לבני, ויותר ממה שאמרתי לפניכם, כתוב על אלפי הדפים של מחקריו. תודה רבה לפרופסור פוקס על הדברים המאלפים. אני רואה שיש לנו כ3 דקות לשאלות במידה שיש כאלה. טוב, אז אם כן, אנחנו עוברים לדובר הבא. אני מתכבד להזמין את פרופסור ירחמיאל גרודי מהאוניברסיטה העברית, לדבר על פרופסור הלבני, המקשן והתרצן. בבקשה, פרופסור גרודי. Okay. You have it on there? Okay, yeah. Go ahead and start. בני משפחת הלבני היקרים, אמיצים, חברים, אני מודה למארגני יום העיון הזה, בראשם לתלמוד שהזמינו אותי לדבר, ובהחלט מרגיש חובה להעלות על נס את זכרונו של פרופסור הלבני. הכרתי אמנם לא היכרות מעמיקה, אבל ארוכת שנים, מאז שפגשתי אותו בראשונה בספרייה הלאומית, מה קרה פעם בספרייה הלאומית באוניברסיטאית, שהיום כבר איננה כזאת, ומאוד חיברתי אותו כבן אדם, הערכתי אותו גם כבן אדם, תלמיד חכמים מופלג. והאדם שהיה גדול גם בתחומים אחרים, עסק בתיאולוגיה, עסק בפעילות ציבורית, ועל כל הצדדים האלה של אישיותו אינני יכול לדבר. אני אצטמצם בפן המחקרי של זהותו. אני רק אולי אזכיר בין שאר
ההיבטים האישיים שהיו לנו במשך השנים, שאני חייב לו את העידוד לדבר אחד מהספרים שלי על צורת הגאונים. מודה לו גם בהזדמנות הזאת על התמיכה שלו, העידוד, אחד מהפרויקטים החשובים שלי. אני נחשפתי לכתבים של פרופסור הלבני שנים לא מעטות לפני שפגשתי אותו אישית, ומי שהפגיש אותי עם החיבורים האלה היה הרב בבית הלל, במקום שלמדתי שם באותן שנים מתמטיקה, אבל הוא ידע שאני מתעניין גם בלימוד תלמוד, והוא קרא לי את הספרים של הלבני, יכול להיות שבאותו זמן היה רק ספר אחד בעצם, הכרך הראשון של מקורות המסורות, ואני לא זוכר את הניסוח המדויק, אבל אני חושב שהוא אומר לי משהו מעין זה, שצריך לדעת להעריך אצל הלבני גם את השאלות וגם את התשובות, ומהבחינה הזאת שהוא דומה להרבה מהראשונים, שהשאלות שלהם מעשירות ופותחות כיוונים למחשבה, גם כשלא בהכרח מקבלים את התשובות. אז מה שבחרתי להציג בפניכם היום הוא כמה דוגמאות גם דוגמאות של מקרים שבהם קיבלתי את השאלות ואת התשובות, וגם מקרים שבהם קיבלתי את השאלות גם אם התשובה שהצעתי הייתה שונה מהתשובה שהציע פרופסור הלבני. והדוגמאות האלו אני לוקח מהחיבור למסכת כתובות שיצא לאחרונה, וכדאי רק לציין לפני שאני ניגש לדוגמאות עצמן, שהדברים האלה מתייחסים לכרך הראשון של מקורות ומסורות לפני המהפכה הגדולה בחשיבתו של פרופסור הלבני על החלקים הסתמיים של התלמוד, ובעצם לכן אני לא אדבר על המחלוקות בינינו בשאלה הזאת, אלא על ניתוחי סוגיות. הדוגמה הראשונה מתייחסת לסיפור הזה שמסופר במסכת כתובות על הבנות של שמואל שנשבו, הובאו על ידי שוביהן למקום מושבו של רבי חנינא בארץ ישראל, נכנסו לבד לבית מדרשו, העידו על עצמן שנשבו וטהורות הן, כדי שיתירו להן להינשא אך לכהנים. רק לאחר מכן נכנסו השובים כדי לגבות כסף תמורת שחרורן, רבי חנינא שיבח אותן על תושייתן, אמר שברור שהן בנות שיודעות להורות הלכה, ויתיר להן להינשא. כאשר התברר שאלו בנות שמואל, הורה הוא או רבי יוחנן, לרב שמעון בר אבא, קרוב משפחה שלהן לטפל בהן, וכמובן הכוונה היא שימצא להן בעלים. הסיפור מסופר עד לנקודה זו בשינויים קטנים בירושלים, מכאן ואילך נפרדות דרכיהם של שני התלמודים. הירושלמי מוסיף סיום עגום לסיפור, ואילו הבבלי ממשיך בדיון ההלכתי. על הסוגיה הזאת כתב הלבני. הראשונים מתקשים. לפי הסק הדעת שהמדובר הוא בידי שבויה, איך אומרת הגמרא, ראי כעדים במדינת הים, מה שתמיע, לתנו וכולי, הלא שבאים לפנינו, והעדים כבר כאן, לא במדינת הים. ולכן זוהי קושיה גדולה שעמדו עליהם רבים
מן הראשונים. כלומר, מה ההיגיון בטענה שצריך לחשוש לעדים שנמצאים שם כאשר אנחנו יודעים בבירור שהבנות האלו נשבו. ועוד, מדוע לא יקשו למשנה האומרת, אמרה נשבעתי ותורה אני נאמנת, שמא ישנן עדים במדינת הים. הראשונים מבארים שהכוונה כאן שיצא קול שישנן עדות במדינת הים, ואילו ממה שאמרו בנן דמוריין אימון עגלי מילתא דבנתי דמר שמואל הביין, משמע קצת שלא ידעו כלל על המאורע לפני שבאו. ולולי דמסתפינה, הייתי אומר שמין בהעיק העדים עד ותאסר נצטרך בטעות לעובדת בנות שמואל. הקטע הזה במקורו משתייך לעובדה אחרת, המובאת בירושלמי כאן, וזה לשונו. כהדה, חדה איתה עתת לגבי רבי יוחנן, אמרה לאשת איש הייתי גרושני ותגרוה, מדינת קטן מדי רבי, הרי ידיה בלוד, כלומר כך אני אומר, אפילו ידיה בקסוסמין תמתין. אמר רבי יוסי ברמון, טרן עובדים ברמון, אחד אמין לה הרי ידיה בלוד, אחד אמין לה הרי ידיה בקסרין, וכן הלאה. אמר לו, ככה אומר אני, אפילו עדים בקסוסמין תמתין. והלבני ממשיך, הוא מסביר בדיוק איך לדעתו וכיצד ולמה נתחברו שני הקטעים האלה ביחד. הניסוח שלי יהיה שונה במקצת, אבל בקיצור אני חושב שהוא בהחלט צדק בכך שהסיפור כמו שהוא מובא בבבלי מורכב משני קטעים שאחד מהם במקורו שייך למעשה אחר והוצמד איכשהו לסיפור הזה על בנות שמואל ויוצר את הקשיים האלו שהראשונים בתוספת הקושיה של הלבני העמידו עליהם. הדוגמה השנייה שלי קשורה למשנה הזאת. עכשיו, המחלוקת בין תנא קמא ובין רבי מאיר, ברור, כך ניסחתי את הרקע השאלה שאציג, ברור שלפי שיטת חכמים במשנה, האמנה מפסידה את זכותה לתבוע כתובתה אם היא שהתה בבית אביה במשך 25 שנה, ההלכה מבוססת על חזקה שוויתרה על כתובתה מכיוון שהמתינה זמן רב כל כך בלי לתבוע אותה. אבל מה לגבי רבי מאיר? לעומת זאת, לפי קריאה פשוטה של דברי רבי מאיר, האמנה הפסידה את זכותה דווקא אם שהתה בבית בעלה, מפני, אני מצטט, שיש ב-25 שנה שתעשה טובה כנגד כתובתה. כלומר, חכמים העריכו שבמשך תקופה זו היא עשתה שימוש בסוגריים אסור בעצם, בנכסי היורשים שמסתכם בשווי כתובתה. ואין כאן עניין לוויתור או למחילה מצידה. עם זאת, ניתן לפרש שאף לפי שיטת רבי מאיר יש מרכיב של ויתור מצד האלמנה, כך עולה מן הירושלמי ומדברי מספר מפרשים, ייתכן שאפשרות זאת עולה אף בכמה סוגיות הבבלי על משנתנו. כן, ועל הסוגיה הזאת בדף ק"ד כותב הלבני, רש"י, תוספות ריד ועוד מפרשים מה שנאמר במשנה, שיש בכ"ה שנים שתעשה טובה כנגד כתובתה, שהאישה במשך כ"ה שנים אומרת חסד עם עניים או שכנים שלא בהסכמת היורשים כנגד כתובתה, הרי היא כאילו קיבלה כתובתה. אם כן, לרבי מאיר אין לחלק בין שטר יוצא מתחת ידה או לא, שכן, אם קיבלה כתובתה, לא אכפת לנו אם היא מחזיקה בשטר כתובתה. אבל לשונו של רב נחמן,
ושאין שתה כתובה יוצא מתחת ידה מחלוקת, משמע שאפילו רבי מאיר מודה ושתה כתובה יוצא מתחת ידה שגובה לעולם. לפיכך נראה שרב נחמן מפרש כירושלמי, שגם לרב מאיר הטעם הוא משום מחילה, והפירוש במשנה יש בכך שנים שהלבני מציע לנקד, שתעשה נפעל חובה לאישה על ידי היורשים כנגד כתובתה. ואף על פי שלא עשו לשם תשלום הכתובה, אנו מניחים שבפני הכתובה ויתרה על הכתובה. עוד שלחכמים אין כאן עניין כלל של טובה, רק משום שעברו כחי שהיא לא טובה סימן שמחלה. ממילא גם לרבי מאיר יש מקום לחלק בין שטר יוצא מתחת ידיה, שוודאי מחלה, ובין אין שטר יוצא מתחת ידיה. אני הצעתי תלויה מאוד דומה של הסוגיה הזאת. ומכאן לשתי דוגמאות שבהן נפרדו דרכינו של פרופסור הלבני ושלי באיזשהו מקום אחרי השאלה ובדרך לתשובה. הסוגיה בדף אמצעי עמוד ב' מציגה ברייתא מוקשת, והיא מנסה להסביר למה בסוף הברייתא נאמר לפיכך בעל אוכל פירות, שנראה כעבר מדורדר ואנחנו לא מבינים מה הקשר לאכילת פירות. הסוגיה שואלת פירות מאן דחי שמעהו ופותרת את הבעיה הזאת באופן של חסרי מחסר. על כך כתבתי, אולם פתרון זה מוקשה, כאשר מכניסים לברייתא התייחסות מפורשת לדין של אכילת פירות, ההערה לפיכך בעל אוכל פירות מיותרת לכאורה. הסוגיה מסבירה שכוונת הדברים היא שהבעל אוכל את הפירות שמניבים מנכסי אשתו באופן שוטף, אינו צריך לשמור אותם לשעת הדחק, אבל הקושי שבהסבר זה גדול לעין. ואני עובר עכשיו לדבריו של פרופסור הלבני, שעומד על הקושי בסגנונו שלו. גם אם התיקון לא מתיישב מה שנאמר לפיכך הבעל אוכל פירות, אחרי שאמר בפירוש תחת פירות, לא מתאים לפיכך וכולי, כאילו אינה אלא תוצאה. וכאין זה הקשו התוספות ועוד על פירוש הגמרא, מה דתמה מיכל נחלינו וכולי. ונראה שהברייתא באה לפרש את המשנה. יותר עליו הבעל שאוכל פירות בחייה, וחייב במזונותיה ופרקונה וקבורתה וכו'. למה הביאה המשנה אחרי יתר עליו הבעל את וחייב במזונותיה וכו'? הרי הם הדברים שרב יתר על הבעל. כלומר המשנה מציינת יתר עליו מתחילה עם זכויות של האב ואומרת יתר עליו הבעל שאוכל פירות בחייו, ואז רושמת דברים שהבעל חייב בהם שהאב אינו חייב בהם. אז לדעת הלבני הברייתא בעצם תוכה את התהייה, למה המשנה מתחילה יתר עליו, ואחר כך מציינת דברים שהם מחובתו של הבעל ולא מזכויותיו. כך אומרת התוספתא ד' בפירוש, יפה כוח הבעל מכוח האב וכולי, שהבעל אוכל פירות בחייו, מה שאין כן באב, יפה כוח האב מכוח הבעל, שהבעל חייב בדלמותיו, בפרקונה, בקבורתה וכולי, מה שאין כן באב. ובכלל, שואל הלבני, למה הוא הלכות חיוב הבעל כאן בין המשניות שדנות בזכות וחובות של אב כלפי ביתו? התשובה היא שהבעל של וחייב היא כמו שין. נתינת טעם, למה הבעל זוכה בפירות? משום שחייב במזונותיה. כך הוא קורא את הברייתא כמוסבת על המשנה. בעצם כך הוא קורא את המשנה, שכאשר המשנה אומרת וחייב במזונותיה וכולי, זאת נתינת סיבה, וזה לדעתו מה שהברייתא מתכוונת לומר, ואילו האב שאינו חייב במזונותיה וכולי אינו זוכה בפירות. ואגב, קבורתה מביאה את דעת רבי יהודה חולקת על תנא. הברייתא מפרשת את המשנה, תקנו מזונותיה וכולי,
ופרקונה תחת פירות וכולי. לפיכך בעל בלעיו אוכל פירות. ייפוי כוח הבעל בפירות נובע מייפוי כוח האב בפרקונה, ומשום כך הובאו כל זה במשנה כאן. אני הקלטתי פתרון אחר, אבל שוב, מתוך אותו קושי שהניע את הלבני, אני הצעתי, ייתכן שהפירוש הפשוט של הבית הוא שהמילה כתובתה כאן מכוונת לנדוניה שהאישה מביאה בעת הנישואין. משמעות ההערה, לפיכך בעל אוכל פירות, היא שזכויות הבעל בנדוניה אינן מצטמצמות בכך שהוא יורש נכסים אלו אחרי פטירת אשתו, אלא כוללות אכילת פירות בחייה. ואני מסיים עם עוד דוגמה אחת. הסוגיה הזאת בבבלי לכאורה עולה מן הסתם כאן, כן? ההסבר שהשאלה של רפונה היא האם כלי שרת נחשבים צורכי מזבח ולכן יש לרכוש אותם על חשבון קודשי בדק הבית, או האם הם נחשבים צורכי קרבן ולכן יש לקנות אותם מתרומת הלשכה. השאלה לכאורה לפי הפרשנות הזאת היא באיזה תקציב יש להשתמש כדי לקנות את כלי השרת. אפשרות אחת קודשי בדק הבית, אפשרות שנייה תרומת הלשכה. אבל הפרשנות הזאת מעוררת קשיים. והקושי העיקרי הוא שאנחנו יודעים ממשנת שקלים שבדיוק בשאלה הזאת נחלקו התנאים. וקשה להבין כיצד רב הונא ורב מנהלים את הדיון הזה ביניהם בלי התייחסות למשנה מפורשת במסכת שקלים. משפטי הלבני ברם, אם אפשר עוד שנעלמה מן המקשה האלמוני המשנה בשקלים, הרי לא מסתבר כלל שנעלמה מרב הונא ששאל מרב כלי שלנו שיעשו מקודשי בדק הבית, ובפרט שרב תלמידו המובהק של רבי לא העירוש את תשובתו נמצא במשנה. ונראה שרב הונא שאל בגלל הפסוק וכו', אם מותר לעשות כלי שרת גם מקודשי בדק הבית. כלומר, גברו או תירו אם מותר להוציא את המותר לצורכי כלי שרת. ואתם בתשובה בסוף הקטע, כן? אבל בשלא הותירו, ידע שחוקים התנאים במשנה שקלים שם, רבי ישמעאל ורבי חנינא נעשים ממותר תרומה, ורבי עקיבא ממותר נסכים. ומדויק עכשיו מה שאנחנו רב, אין נעשים אלא מתרומת הלשכה. אם כי מן הלשון של הספרן, כן, אני מוסיף, צורך מזבח נינהו מקודשי בדק הבית וכולי, משמע שהשאלה היא אם הם באים רק מקודשי בדק הבית, אם הם צורכי מזבח, כמו שהעיר בעל שיטה מקובצת כאן, אבל כבר אמרו בעל התוספות ועוד, שלפעמים צדדי הבעיה נתווספו אחר כך ואינם משקפים דעת השואל את הבעיה. כן, כמובן מה שהופך אחר כך לכלל גדול בכתיבתו של הברית. וכיוצא בו כאן, רב הונא שאל כלי שרת וכולי, וכוונתו הייתה לשגברו והותירו, אבל מישהו שלא הכיר את המשנה בשקלים כשם שבעל מת ולא הכירו, הבין את שאלתו, אפילו אם לא הותירו, והוסיף את הדיבור צורכי מזבח נינהו וכולי. אני הצעתי פתרון שונה במקצת, אבל אפשר לומר דומה בעיקרו לבעיה הזאת. נראה שרב הונא התכוון לשאול האם מותר לקנות כלי שרת אף מבדק הבית, אם אין די במקור שממנו יש לקנות אותם מלכתחילה. רב ענה לו שאין קונים אותם אלא מתרומת הלשכה. ההבדל כאן בין הפתרון שהצעתי בין הפתרון שהציע הלבני קצת דק אפילו. ההצעה הזו יכולה להסתייע אף מתוספת נפות ט' י"ח שבה אנו שומעים בסדר עדיפויות בנוגע למימון.
כלומר שיש אפשרות שבעדיפות ראשונה עונים פריט מסוים ממקור א', אבל אם הדבר אינו מתאפשר, אפשר לקנות אותו ממקור ב', שם נאמר, מנורה וכלי שרת מצוותן להביא ממותם מחצים, אין לה יביא מתרומת הלשכה. עד כאן הדברים שרציתי להדגים בפניכם, כמובן בדרכים הרבים של מקורות ומסורות יש הרבה מאוד מעבר למה שקראתי בפניכם, וכולנו באים במידה ניכרת, כל מי שעוסק היום בחקר התלמוד, במידה ניכרת מכוחו ומכוח כוחו של פרופסור הלבני, והנה שנתון צלולה בצורה אחרת. תודה רבה. יש לנו עדיין כמה דקות אם מישהו רוצה לשאול. טוב, אז שוב תודה רבה. ואני מתכבד להזמין את דוקטור אפרים הלבני, בנו של פרופסור הלבני, לשאת את הרצאתו על סוגיות אחדות מתוך מקורות ומסורות, שיטת העבודה. בבקשה. שלום, אני רוצה להודות לידידנו דוקטור אהרון עמית שארגן את הכנס הזה במסגרת המחלקה לתלמוד פה בבר-אילן. לזכרו של אבי מורי רני כפרת משכבו. ברצוני להציג בפניכם דוגמאות אחדות של פירושים של אבא בספרו מקורות ומסורות, ולהראות את שיטת העבודה שלו, או הנחות היסוד שלו. אפתח בסוגיה אחת שהוא אהב להדגים אותה גם בשיחות בעל פה עם אנשים שהוא היה פוגש, וכידוע לאלה שהכירו אותו אישית, הוא אהב כל פעם שפוגש מישהו, מה אתה לומד, הזכיר לו איזה בידוד שלו. אז כאמור אני אפתח בסוגיה אחת שהוא הרבה להציג אותה גם בעל פה. שנינו במשנה. אז הרי גט לאשתו והיא בתוך ביתה או בתוך חצרה, הרי זו מגורשת. ועל זה הגמרא אמר לה, והוא שעומד בצד ביתה ובצד חצרה. רבי שי אמר אפילו היא בטבריה בחצרה מציפור, היא בציפור בחצרה בטבריה מגורשת. אז הגמרא שואלת את השאלה שנשאלת מאליה, והיא בתוך ביתה ובתוך חצרה קטני, הרי דין זה מוזכר בפירוש במשנה ואיך נחלקו עליה האמוראים. כך היא כמר, והיא כמי שבתוך ביתה, והיא כמי שבתוך חצרה. וכיוון דחצר משתמרת לדעתה, היא מתגרשת. עכשיו, אבא כתב על זה, הגמרא מקשה רבי שי ממה שכתב במשנה. אומנם לא רק על רבי שי קשה מן המשנה, אלא גם על הוא כבר מניח שכל אחד יודע, כל אחד מבין בעצמו שיש כאן קושי על רבי שי. רבי שי אומר משהו שלכאורה נוגד את המשנה. מילא אולי אומר דבר שנזכר במשנה, אז נגיד פשיטה. אבל כידוע שאלה שאתה לא צודק היא קשה יותר משאלה מה יקמה שלנו. אז הוא מציג פה את העניין שיש פה בעצם שאלה על שני האמוראים, והמשנה דנה בזה, ואין מקום לדון בזה, הם בהסכמה הם
שלא בהסכמה. עכשיו, והוא מציע שבעצם הנוסח, נקרא לזה המקורי, או לפחות הגרסה במשנה שעמדה לפני האמוראים האלה, אינה הגרסה שעומדת לפנינו, אלא הנוסח במשנה שלפניהם היה, הזורק גט לאשתו לתוך ביתה או לתוך חצרה. ואז אין התייחסות מפורשת למקומה של האישה. ולכן נחלקו האמוראים אם מגורשת, אם כדי שתהיה מגורשת היא חייבת להיות באותו רגע בתוך הבית או בתוך החצר, או לא. נקודת המוצא של הדיון הזה, של השחזור הזה של אבא, היא הדוחק בתירוץ הגמרא. הוא לא חיפש נוסח או מצא נוסח הגרסה הזאת ואז החליטה הגרסה הזאת מתאימה יותר. רק על פי הדוחק שבתירוץ הוא שואל שהייתה גרסה אחרת לכך. אומנם בדבריו הוא לא נוקט עמדה מפורשת בשאלה מה היה הנוסח המקורי של המשנה. הוא רק אומר שנוסח המשנה שעמד לפני האמוראים היה בלי והיא, וכמובן נוסח המשנה שעמד לפני השואל היה שונה, ושם הנוסח הזה כלל את והיא. אומנם בדבריו הוא רומז, נוטה יותר לומר שהגרסה המקורית הייתה בלי והיא, שזה רק בהשבעת דברי אולה נכנסה והיא לנוסח של המשנה, אבל לא מביא ראיה מפורשת לכך, וזה גם אין צורך לנקוט עמדה בנקודה הזאת כדי להבין את מהלך הסוגיה, מה עמד לפני האמוראים ומה עמד לפני השואל. כעבור שנים הוא מצא, או אם אני זוכר נכון, הוא אמר לי שאחרים מצאו ואמרו לו שברש"י במציע יראה לכם לבית, הוא מביא את המשנה, מצטט את המשנה הזאת, בלי והיא דואגת לתוך ביתה או לתוך חצרה, הרי זו מגורשת. ולאחרונה בדקתי בדקדוקי הסופרים השלמים למשנה בגיטין, כמובן ספר שלא עמד בפני אבא, וכבר הם מציינים לדברי רש"י האלה, חייב להיות טעות, כי לפי הסוגיה ומצטטת גם שם במציע, רואים שבמשנה כתוב והיא. אולי הם צודקים, אבל בכל מקרה, איך נכנסה טעות כזאת לרש"י, אם זאת טעות שאלה מעניינת, אבל אפשר לומר גם להפך, שהעובדה היא שהגרסה הזאת כל כך קשה, מלמדת שיש לה בסיס. עד כאן דברי אבא על הסוגיה הזאת לגיטין. וכאמור זה פירוש שלו, חידוש שלו לסוגיה הזאת, אבל אציין שהוא בשיטה הזאת, בדרך החשיבה הזאת, דרך בדרך סלולה. ואביא דוגמה סוגיה אחרת, שדן בה יעקב נחום הלוי אפשטיין במבוא לנוסח המשנה. שנינו במשנה שם, אמר רבי עקיבא, הפסח שנמצא קודם שחיטת הפסח יראה עד שיסתעף, אחר שחיטת הפסח קרב שלמים.
מדובר פה באחד שהפריש קורבן, בהמה לקורבן פסח, והיא נאבדה, והוא הפריש אחרת במקומה, ואז נמצאה הראשונה. מה הדין של הבהמה הראשונה שנמצאה? עכשיו, על זה הגמרא אומרת, איתמר, אמר רבא, קודם שחיטה ולאחר שחיטה שני. הכוונה היא שאם קודם שחיטה, אז ירד שיסתאב, ואחר כך קריב שלמים, שנקודת המעבר היא הזמן שהוא בפועל שחט את הפסח שלו, שזה יכול להיות אי שם במהלך השעות בערב פסח שמותר לשחוט את הקורבן. לעומתו רבי זירא אומר קודם חצות ולאחר חצות שני. הוא סובר שהנקודה הקובעת עבור כל אחד היא החצות, התחלת הזמן שבו אפשר להקריב את קורבן הפסח. גם אם בפועל הקורבן שלו הוא קרב מאוחר יותר. רבי זירא קטני קודם שחיטת הפסח, אימה קודם זמן שחיטת הפסח. יש פה קושי על רבי זירא, מה שאומרים, משתמע קודם שחיטת הפסח, לא כתוב זמן שחיטת הפסח. כשאני למדתי את הסוגיה הזאת, אחרי שלמדתי את הסוגיה בגיטין, אמרתי, סוגיה דומה, איך לא העיר, אף אחד לא העיר על הדמיון בין שתי הסוגיות, אז ראיתי שאבא שכתב על פסחים אחרי גיטין לא העיר על זה, בגיטין לא מפריע כאן, אבל אחר כך ראיתי שאפשטיין כבר מעיר אותך ואילו דבריו, בבבלי כתבו התראים קודם שחיטת הפסח על פי רבא, וכן שם מסדר התלמוד הוא רבי זירא קטני קודם שחיטת הפסח. אבל רבא ורבי זירא שניהם לא השתנו במשנתם, אלא קודם הפסח ואחר הפסח. אז גם שם היה הניסוח שלא נקט עמדה בנקודת המחלוקת בין רבא ורבי זירא. עם הזמן התחדש נוסח בהתאם לאחת השיטות, ומכאן הסתם של הגמרא שואל, גם השאלה של הפשיטה וגם השאלה של אתה לא צודק, אם המשנה אומרת בפירוש קודם שחיטת הפסח ואחר שחיטת הפסח, אז הרבא אומר דברי רבא הם פשוטים, מה הקמה שלהם, ודברי רבי זירא אינם נכונים. אז אפשטיין פה כאמור משחזר ניסוח כדור שלא הזכיר את הנקודה הזאת בפירוש, וכאמור האבא במשנה בגיטין הלך בדרך דומה לפרש את הסוגיה שם. כעת עבור לסוגיה אחרת. אמר רבי יצחק, למה תוקעים בראש השנה? למה תוקעים? רחמן אמר תיקון. אלא למה מריעים? רחמן אמר זכרון תשובה. אלא למה תוקעים רים כשהם יושבים ותוקעים רים כשהם עומדים כדי לאבד מסתה? עכשיו, לומדים מהסוגיה, מסתכלים על הסוגיה כפי שהיא בפנינו. רבי יצחק מזכיר פה את המערכת הכפולה של התפילות, המיושב והמאומן. והוא מסביר שעושים את זה כדי לערבב את ההסתה. ובהתאם לכך, חכמים הזכיר במיוחד את אלבוגן, קבעו שהתקיעות הכפולות באו לעולם בזמנו של יצחק במאה השלישית. אבל קריאת המאמר עצמו, בלי השקר וטריה, מראה שיש לפרש את המאמר בצורה אחרת. כי הרי הניסוח הראשוני פה של
דברי רבי יצחק הוא למה תוקעים בראש השנה? ואם מדלגים על שקלא וטריא, אז הניסוח הראשוני הוא למה תוקעים בראש השנה? כדי לערבב את השטן. כאמור, הגמרא פה לא ראתה קושי בזה, כי איזה טעם יש לשאול למה תוקעים, אומרים לפני הדברים מפורשים בתורה. אז זה כמובן אפשר להסביר, נזכיר את זה, שלפעמים יש מאמרים ששואלים על התורה, למה התורה ציוותה את זה? או למה יש הלכה מסוימת, כמו אמר רבא, מפני מה אמרה התורה מודה מצוות התנא היא שווה. אז אפשר להבין גם פה שרבי יצחק נותן פה טעם למצווה עצמה. למה יש מצוות תקיעת שופר בראש השנה? וכמובן, בלי להיכנס לשאלה מסובכת של כמה מצוות ומתי גמרא שואלת ומתי גמרא אינה שואלת, אבל הקריאה, נקרא לזה הקריאה הישרה של הסוגיה פה, מראה שהמאמר המקורי הוא אמר רבי יצחק למה תוקעים בראש השנה כדי לערבב את השטן. וכאן אני אזכיר, אני זוכר שפעם אפילו שאלתי אותו, יש המקור של דברי רבי יצחק, של מאמרו בלי התוספות האלה, וזה כאמור מה שפרופסור בובי הזכיר קודם, שזה השערה או מינוח קצת יותר יפה, שחזור לאחור. אין מקור אחר לדברי רבי יצחק. אבל כאמור קריאה נכונה של הסוגיה מראה שזה הניסוח המקורי. ובמאמר שלי שהתפרסם בנושא תקיעת שופר נטועים, כתבתי כדלהלן: ניתן להביא חיזוק נוסף לדבריו של אבי מורי. ההסבר כדי לערבב השטן הוא מחשבתי פילוסופי, ומתאים כטעם של מצווה. לפי דברי אבי מורי, רבי יצחק מנמק כך את עצם קיום מצוות השופר. לעומת, סתם הגמרא אומר שיש כאן תפילה הלכתית. למה תוקעים פעמיים? קשה לקבל הסבר מחשבתי פילוסופי לשאלה הלכתית. וכי משום ערבוב השטן יש לקיים את המצווה פעמיים? וכי תעבור לדוגמה הבאה. ואקדים ואומר שזה דוגמה אחת מיני לא אגיד רבות, אבל לא היחידה שבה אבא דן בסוגיה שיש בה שתי לשונות, איכא דאמרי או וכדומה, והוא מנסה על פי זה לראות אם יש איזה מרכיב אחד שמתאים יותר ללשון הראשון או מתאים יותר ללשון השני. ואם הוא מוצא כזה, אז הוא מסיק מזה שהלשון ההוא הוא המקורי, הוא יותר מדויק, או יותר מקורי. וכמובן זה נשמע טוב, כשרואים את זה בדוגמאות, זה איך נאמר צריך באמת רעיון לזה, אז חיפשתי סוגיה אחת מהסוג הזה, ואציג אותה כעת לפניכם. אז גמרא בבבא קמא, רבייה ברייתא, תנא רבנן, וזהו חלק זזה, הרב ילדה, משלם אותה בגזרותיה ובדלתותיה דברי רבי מאיר. רבי אומר, זה לא חוזר בעיניה, ושמעון מרים אותה כאילו נשמעת אצלו בכסף. הדיון פה בהמשך הסוגיה הוא סביב שיטתו של רבי מאיר,
שהוא צריך, שלדעתו צריך לשלם גם עבור הגזרות והעבודות. אז הגמרא אומרת בלשון הראשון, היא באה אלו, מה טעם מדרמר? אפילו כסבר שינוי במקומו ומי, ודימה בעם שינוי קונה, ואחר הכנס הוא דכניס. אז השואל פה מכניס אפשרות נכניס פה בתור אפשרות גורם של כנס, שאף על פי שלפי הדין הצירוף אולי שינוי קונה, והגנב יצטרך לשלם רק קישת הגזירה, אבל פה יש כנס כשזה שהחפץ הנגנב משתבח ונעשה יותר יקר, אז כונסים את הגנב. ומה נפקא מינה הולכת לכך מתחש, כשהחפץ הנגנב יורד בערכו. אז יש בהמשך הסוגיה כמה עניינים, כמה שאלות, ואחת מהן, תשמע מצבוע לו, אדום מצבוע שחור צבוע או אדום, רבי מאיר נותן לו דמי צמרור. דמי צמרורין, דמי צמרור ושפקו לו, ויסק לדעת סבר רבי מאיר שינוי אין קונה, דמי צמרור ושפקו בא אל מי בבלי. אם האומן שטעה פה, שצבע את הצמר בצבע לא נכון, אם אנחנו אומרים ששינוי אין קונה, אז הוא צריך, אז הכל שייך לבעל, שיחזירו גם את הצמר וגם את השבח. אלו משמע מן כסבר מאיר שינוי קונה. אז זאת העמדה העקרונית. אז אם זו הנקודה העקרונית, אז למה במקרה של רחל ותזזה פרעה וילדה משלנו אותה ואת גזרותיה? כנס הוא דכניס שמע מינה. כך מסקנת הסוגיה, כפי שרבי מסביר, סבא דלאו גזלן הוא לא כניס, שם זה טעות, זה לא גזלן, אז אין מקום לכנס, לעומת זאת שהוא גוזר, אז דעת אומר, יש לכנוס אותו, הוא חייב להחזיר גם את השם. עד כאן הלשון הראשון. עכשיו, הלשון השני מבוסס על נוסח אחר של המשנה שמה, שכבר אומרת, איקא דמי הלוי בר-אילן, מדאפית רב ותני גזל פרעה וזקין עבדים והזקין משלם בשעת הגזילה, דיבר רבי מאיר. וחכמים אומרים לעבדים האלה שלך לפניך. ואת הנוסח נקרא לזה המוכר יותר, הרשמי, הוא להפך, שגזל פרעה והזקין, עבדים והזקין ומשלם בשעת הגזילה, זה שנייה, ורבי מאיר אומר, בעבדים אומר לו הרי שלך לפניך. אבל לפי רב, שהוא גורס ככה, אז אם יש מקרה שמשלם כשעת הגזילה, אז חייבים לומר שינוי קונה. ואחר כנס הוא לכנס לה, אז לכן לדעתו ודאי יש כנס בברייתא, בברייתא הראשונה, וזה רחל ותזזה. אז על מה שאלנו? אז לפי זה צריך לומר שהשאלה נשאלה בצורה אחרת. כי כאן בר-אילן, הכי בר-אילן, כי ככניס במזיד, אבל בשוגג לא כניס, ודילמה אפילו בשוגג נמי כניס. שאלה היא היקפו של הכנס, האם הוא רק במזיד או גם בשוגג. ואז מביאים אותה ברייתא שהביאו בלשון הראשון, תן צמר לצבע לצבוע, אדום צבוע שחור, רבי מאיר אומר דמי צמרור, אבל לא צמרור ושפקו. ופה כאמור, כפי שרש"י אמר, הצבע הוא שוגג. אז אין מקום לכנס. אז רואים מפה שבמזיד כניס, בשוגג לא כניס. עד כאן הדיון הזה בלשון השני. עכשיו, למה המקרה של מצבוע לא אדום, מצבוע שחור,
נחשב כשלי. אז רש"י מסביר שוגג חשיבי דאיקה אין שיתוף ולא ידיד יעשו לשנות בדיבור של בעל בית. כי לא כל אומן יודע שכאשר מי שנותן לו עבודה הוא מזמין צבע שחור והוא יותר נוח מצבע אדום, הוא לא יודע שאסור לשנות מבקשתו של בעל הבית. על זה אבא אומר במילים קצרות, וזה תמוה. שמישהו יחשוב ככה. ודוקת לומר שזאת הייתה כוונת השואל פה. אז מכיוון שהשאלה החלקה יותר בלשון הראשון, במרכיב המקביל בלשון השני יש קושי, אז אבא אומר שהמקור הוא בלשון הראשון, והלשון השני בא לעולם בעקבות הלשון הראשון, כדי ליצור תגבורת. צריך להיזהר שגם אם מקבלים את דבריו אלה, זה נכון רק לגבי המרכיב הזה בסוגיה. זה לא אומר כלום לגבי הבעיה המקורית, או מה הנוסח המקורי של המשנה, לפי הנוסח, הגרסה המקובלת, או הנוסח של רב, או מה הייתה השאלה רימר. אבל לפי המהלך הזה, אני אומר שהשאלה של לצבוע לו אדום, לצבוע לו שחור, בא לעולם, בלשון, אצל אלה שלמדו את העבודה לפי הלשון הראשון. והמרכיב הזה בלשון השני, בא לעולם רק מאוחר יותר כדי ליצור תגבורת עם הלשון הראשון, והלשון השני אינו המקום הלידה המקורי של הדיון הזה על לצבוע לו אדום לצבוע שחור. אז אלה דוגמאות אחדות מתורתו של אבא הרי חברת נשכבו שבחרתי להציע בפניכם היום, ידעו להוסיף תודה לכם. תודה רבה, עדיין יש לנו כמה דקות לשאלות במידה שישנן. כן, עכשיו אילן. אני רוצה להעיר הערה כללית לגבי כל ההרצאות כאן, ולגבי שיטת הלבני. דברים שמצאתי בשלושה מקומות במחקרים שלו, ומשום מה, יתקנו אותי אם אני טועה, אלה שביקרו אותו, או אלה שבכלל סיכמו את השיטות שלו, לא שמו לב לדברים שהוא אומר, ויש להם נתקמינה גדולה, כמו שאני אעיר אחר כך. אני נותן ציטוט. זה מעיונים בהתהוות התלמוד. הגענו לכך לא משום שמצאנו שהסתמות במקומות רבים אינם מאוחרים לאמוראים, שכן עדיין יש לומר שבשאר המקומות, זה המקומות שהוא לא עיין בהם ותיקן אותם ונתן פתרון אחר, בשאר המקומות, והם רוב הש"ס, הם בני זמנם של האמוראים. הסתמות הם בני זמנם של האמוראים. הוא אומר את זה, הוא אומר גם עוד, ניתן עוד ציטוט. ניתן אפוא לומר שהתוכן של הסתמה בגמרא אינו מן הסתמאים, התוכן הוא לא, אלא שחזור של משא ומתן הלכתי קדום בלשונו ובסגנונו של הסתמאים. ועוד מקום, שכן הסתמאים שחזרו
את הטעמים ואת הנימוקים של דברי האמוראים, וברוב המקומות, אני מדגיש, הם קלעו אל המטרה וכיוונו למה שאמרו האמוראים. במילים אחרות, ברוב המקומות הסתמה אומרת מה שאמרו באמת במקור האמוראים, וזה רק הסגנון שלהם השתנה משום שהם ניסחו את הדברים שלכאורה נשתכחו. מה ההשלכה של זה? שאם יש כאלה שמחפשים סתמות שיש להם מקבילה בירושלמי, או שהם תואמים את האמוראים, זאת לא ראיה נגד הלבני, משום שהלבני מודה שרוב הסתמות הם שחזור מקורי של דברי האמוראים בתוכם. טוב. רוצה להגיד? טוב, אז שוב תודה רבה לדוקטור הלבני על הרצאתו המאלפת, ועכשיו אנחנו מגיעים להרצאה האחרונה שתינשא בשפה האנגלית של המושב, הרצאתה של תלמידתו דוקטור אילנה סטיין-היים, שתרצה על לא זהו חמץ שמוזרים עליו בבל יראה ובבל ימצא, דיון בהתפצלות של משנה בתוספתא, בבקשה. תודה רבה. אני אדבר באנגלית, אני חושבת שאני אדבר בעברית, לפני שנחתתי בארץ לפני יומיים, ואני חושבת באנגלית, דרך כלל זה השפת אם שלי, אבל במשך שעה וחצי אני כבר בעברית, אז אני אדבר בעברית, ואם אני אצטרך אני אדבר באנגלית קצת. אני רוצה קודם כל להודות למשפחה של פרופסור הלבני, ויש פה לכבד את הנכדה שלו, בקה וייס, שנמצאת בו מאחורה, וגם את אפרים, הבן שלו, וגם את שי ודיין, שהם במחשב, וגם את לורה וברוק, שהם גם במחשב. כל הנכדים שלו שאני ממש אוהבת אותם בעצם. אז טוב להיות פה, ופרופסור עמית, איפה שאתה, תודה רבה שהזמנת אותי להיות פה. אני אגיד לכם שהמחקר שלי עם פרופסור הלבני זה היה על ה-PhD, לדוקטורט שלי בקולומביה, שהסתיים ב-2014, ולמדתי, חקרתי את כל התופעה של הרמה משפטית במחשבת חז"ל, ודרכתי אחרי האבולוציה של הטרם, כאילו המונח, הרמה, בדברי חז"ל, בספרות חז"ל, וכאילו כדרכו בקודש, הלבני אמר לי, אמר, את צריכה גם לחקור את כל המקומות שבו המונח מופיע, וגם כל המקומות של עקיפות ההלכה שבהם המונח לא מופיע. אז זה ללמוד עם פרופסור הלבני כסטודנט שלו, זה היה משהו תמיד מאתגר, משהו תמיד משרה, משהו כאילו הדבר הכי חשוב, אני חושבת, בלימודים שלי בחיי, להיות התלמידה שלו, ואני רוצה היום בכמה, כאילו, אני חושבת דקות ספורות, לדבר על דוגמה אחת מהמחקר שלי, הרמה המשפטית, שבה הלבני וגם יצחק גילת וגם שמה פרידמן וגם שאול ליברמן, יש להם דעות על העניין והם חולקים אחד עם השני קצת, ולהציג את הדוגמה הזאת כמשהו שמראה לנו לא רק את הדרך החשיבה שלו כאלוף, כתלמיד חכם, אלא גם בדרך האישיות שלו כתלמיד חכם. אז נתחיל עם זה. תמיד כשמדברים על הרמה, מדברים להיות בין סילה וקריבדס, rock ו-hard place. זה אומר שיש לנו שני דרכים שאנחנו לא יכולים ללכת לשם בגלל זה, ולא יכולים ללכת לשם בגלל זה, או רוצים ללכת לשם, אבל לא יכולים מפני שהדרך האחרת מעכבת אותנו. וגם, כאילו, סליחה על הדקדוק שלי, אני ממש מנסה. והדוגמה והרמה שאני רוצה לדבר עליה היא בפסח. זה אומר, הדוגמה הזאת במשנה, מי שהיא, כנראה, הופע בפסח, היא מכינה את הבצק לאפות אותה,
אותו, ומשהו קרה והבצק נטמע. אז עכשיו יש לה בעיה, יש לה גם סלע, גם קריבדיס וגם עוד קריבדיס. כי מצד אחד, היא לא יכולה לאפות את הפרשת החלה שרוצה להפריש. זה כל הבעיה. I'm going to say this one in English, let's try it again. You have a woman who is baking dough on, everybody understand me? Do you understand me? Okay, good. A woman who is baking dough on Pesach, on Yom Tov, she wants to lahafrish chala. However, the batzek has become tameh. So she's stuck between a rock and a hard place and another hard place. It's much easier in English. We're going to do this in English, okay? Here's where she's stuck. On the one hand, she can't bake the challah portion, right? Because it's not ra'ui la'achila, right? Rak asher yachel l'chol nefesh hu levado, ach asher yachel l'chol nefesh hu levado yaseh. Right? You can't bake something on Yom Tov that's not ochel nefesh. So she can't put it in the oven. But on the other hand, you can't be over by your own matzeh. And what's going to happen is if she leaves the dough out, it's going to rise. She's going to be over by your own matzeh. And on the third hand, she can't be so ref at this or machila leklavim because in mevarim kodshim b'yom tov. So she's stuck. It seems she's stuck. Enter our Mishnah, which you all have. Mishnah Psachim, Gimel, Gimel. I really did give it my yeoman's effort to do it in Hebrew. Hitzad mafrishin, it's the first source on your page. Hitzad mafrishin chalak tumah b'yom tov. So how are you going to be able to be mafrish challah that is tumeya on Yatif, meaning on the Yom Tov of Pesach? And I'm going to read this a little bit differently, even though I gave you Kaufman's manuscript. Rabbi Eliezer Omer, lo tikra l'Hashem ad shete'afel. Here's what you should do. Don't designate it as challah until it's already baked. Now that's the Haramah position. And if you want to learn more about that, you read the book when it comes out. I'm more interested in Rabbi Yoshua, who we're going to get to for today. Ben B'Tera says, no, instead of giving you a way to be able to bake it on Yom Tov, I'm going to give you a way to keep it from rising on Yom Tov. Put it in some cold water, or as a chemist told me recently, put it on ice, and it's not going to rise. But here comes Rabbi Yoshua. Rabbi Yoshua, Amar Rabbi Yoshua, Lo zehu chametz shemuzharin alav, and I'm adding the bet, B'val yir'eh u'val yimatzeh. This is not the chametz about which we are warned regarding not seeing it in our property or owning it in our property or having it in our property. Ela mafrishata u'manchata ad ha'erev v'mechmitza chmitza. Instead, what should she do? Leave it out on the counter. And it becomes chametz. It is what it is, right? Now, this is really interesting. Sounds like we have both Rabbi Eliezer and Ben B'Tera are worried about this being a Valira and Valimatzeh problem, and they're trying to get around it. So Rabbi Eliezer says, I'll figure out a way for you to put it in the oven so that it's not going to rise out on the counter. And Ben B'Tera says, I'll figure out a way for you to keep it from rising, and therefore you won't be over Valira and Valimatzeh. But Rabbi Yoshua seems to think it's not a problem at all. Now, why might it not be a problem? We'll get to. So, all well and good until you look at the parallel Tosefta. And in the parallel Tosefta, he does seem to think it's a problem to leave this challah tmeya out on Pesach. The Tosefta right below. Amar Rabbi Eliezer, the Rabbi Yoshua. Rabbi Eliezer says to Rabbi Yoshua, how could you possibly let this person or let people separate challah that's tmeya on the Yom Tov of Pesach? Vakatuv, and I'm going to add Omer. Scripture says, Shivat Yamim, so, or I'm translating for you like you don't understand. Vakatuv Omer, Shivat Yamim, so aren't you going to be over by your own? Can't do this. Amar Rabbi Yoshua. So what should Rabbi Yoshua say? Rabbi Yoshua should say, no, I don't think I don't think it's wrong. That's not what he says. Amar Rabbi Yoshua. Rabbi Yoshua says, what do you mean? I don't have a problem. You have a problem.
you're not going to put this in the oven. Why do you think you're allowed to put this in the oven? So you do a nice little haram and work around and figure out a way to get it into the oven. It's not food. It's not a chalapesh. Amar lo Rabbi Eliezer. Rabbi Eliezer says to him, and let's read this ad ayin as adayin. Adayin had the shakul b'machriya. You know, we have a problem. We're balanced. I think there's a problem of Bayer and not say Rabbi Yoshua, so don't leave it out. You think there's a problem of ochel nefesh, so I shouldn't be able to put it in. So mi machriya. I'm a Rabbi Yoshua, I'm an echriya. כשאני עושה בידי, נמצאתי עובר לא תעשה, והרי היא בידי. כשאני מניחה כמות שהיא, נמצאתי עובר לא תעשה, ואינה בידי. Rabbi Yoshua says, I'll tell you why I'm comfortable doing it my way, not because lo zehu chametz shemuzarim alav v'bal yireh v'bal yimatzeh, but because I'm only over bal yireh and bal yimatzeh passively. You, however, by putting this in the oven, you are violating the restriction of ochel nefesh. You're putting this in the oven. So we have a bit of a problem here. Rabbi Yoshua in Mishnah, seems to think that there's no problem of bal yireh and bal yimatzeh, at least the Pshat. And Rabbi Yeshua in the Tosefta seems to think that there is a problem bal yireh and bal yimatzeh, but it's just the lesser of two evils. Better to be passive than to be active. So now what to do? Now I want to look for the few minutes that we have at first Yitzchak Gilad, what he does with this, then Shami Friedman, what he does with this, and then Halivni. Not because Halivni is so different from Gilad, which we'll see, but because there's something about the way that he expresses his perspective and the Makorot that he brings to discuss them, it really is ma'afien the rarity of who this person was. But before I get to them, I do have to say that Shaul Lieberman also deals with this issue. He's just less interested in figuring out what is Rabbi Yeshua's authentic position. His perspective is, I want to tell you how do the Gemarot understand Rabbi Yeshua. So he says, take a look at the Bavli. The Bavli looks like it understands Rabbi Yeshua as saying, Rabbi Yeshua just doesn't think she owns this challah. It doesn't belong to her. Now, it could be it doesn't belong to the Kohen either. And if there's something that doesn't belong to you, maybe it's legavoha, maybe it belongs to somebody else, shalachirim, but Lieberman says it doesn't belong to her and it doesn't belong to the Kohen, then why should Bayer and Bayot say apply? And in fact, the Bavli, that is what the Bavli is arguing about. The Bavli talks about whether tovat hana'ah, of being able to give your hafrashat challah to whichever Kohen you want and maybe getting paid by the family to grease the wheels a little bit that you'll choose their family member, or maybe the fact that you can be shoel on your challah and it makes it yours, you can change your mind about what it is. And that's the machloket between Rabbi Eliezer Betzim and Rabbi Yeshua. Rabbi Yeshua doesn't think it's mamona, and therefore not overet bayiran v'yimatzeh. Yerushalmi, however, doesn't talk about tovat hana'ah, doesn't talk about mamon. All it talks about is what's the lesser of the two evils. And so the Yerushalmi looks at Rabbi Yeshua and says, we think Rabbi Yeshua really thinks that it's the lesser of two evils. There is an isser of bayiran v'yimatzeh, but it's not as problematic because it's passive as putting something in the oven would be. But beyond that, and this is where Lieberman, it's so fascinating, he says the Yerushalmi must have some way of understanding Rabbi Yeshua's statement in the Mishnah of Lo Zeu Chametz Shemuzarim Alav V'Yireh V'Yimatzeh. How does the Yerushalmi understand that Mishnah? Which is interesting because maybe we wouldn't necessarily care whether the Yerushalmi would have to understand that Mishnah in that way. That in itself, methodologically, is kind of interesting. And he says, well, I think it's Lo Zeu Chametz Shemuzarim Alav L'Va'aro or L'Sorfo, because Chametz B'Yom Tov, we don't have to be Miva'eret. We're not even allowed to be Miva'eret. And that's it. So he's trying to find a way, but he's not really interested in what's like Rabbi Yeshua's real authentic opinion. He's interested in how does the Bavli read it, how does the Yerushalmi read it. Gilad, Friedman, and Halevi, they want to know what does Rabbi Yeshua think. So what Gilad does is he says, look, we know that there's Tanaitic material that tells us that, lo yireh lecha chametz. We know that there's a sifrei, for example, that tells us, I'm going to just read it. This is the Sifrei in Re'eh, Kuf Lamed Aleph.
לא יראה לך, שלך אתה רואה, אבל אתה רואה של גבוה. So maybe this is what they're arguing about. That really for Rabbi Yoshua, he holds that שלך אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים. By the way, it's interesting he doesn't say אחרים has to be nochrim. He's saying even achirim might be somebody else owns this besides her, and he doesn't even say it's because it's shel gavoa that it's challah. But the point is here, what he says is he thinks that the real opinion of Rabbi Yoshua is the opinion that comes from the Sifrei or is identical to the Sifrei of shelcha yatareh about shel achirim or shel gavoa. You're not over Bal Yirah and Bal Yimatzeh. So what's the Tosefta? The Tosefta, he says, well, it's just a hemshech of the conversation between Rabbi Yoshua and Rabbi Eliezer. And Rabbi Yoshua is basically saying, look, I don't think that there's a problem with Bal Yirah and Bal Yimatzeh, but the didach, but for you, the different Rabbi Eliezer, you do think there's a problem, then I'll tell you, at least mine is the lesser of two evils. So essentially, we don't have a huge problem here. We have a Mishnah that tells us what Rabbi Yeshua's real opinion is. No Isser Bal Yirah and Bal Yimatzeh. And then we have a Tosefta that tells us how Rabbi Yeshua deals with his interlocutor who does think that there's a problem with Bal Yirah and Bal Yimatzeh. And of course, Gilad, and this is pretty classic Gilad also, is that he basically says, well, you should just know that maybe Rabbi Eliezer doesn't agree with that opinion that Shelcha Yatareh, Bal Yatareh, and Shel Achirim or Shel Gavoa, because really the halacha rishonah, which Rabbi Eliezer usually follows, didn't believe that, right? But Rabbi Yeshua, he usually goes to like the more newer, right? It's kind of a classic thing. And then he also looks, and you have this on your sheet as well, he also looks at the Mishnah in Zvachim, Perek Chet, Mishnah Yud. It's enumerated as Yud Aleph in Kaufman, but I listed it as Yud because that's basically the way people enumerate it. That gives you an example where Rabbi Yoshua gives you two answers to a question in an argument that he has with Rabbi Eliezer. Right? If you have blood of two korbanot, each of which has to be done only a matana achat on the mizbeach with their dam, then they mix, and the Gemara says their cups are mixed up, not that they actually mix, but who knows? You should only do matana achat. Understandable. Matan arba and matan arba. What if you have a korban that has to be done on all arba kranot, or maybe it's shtayim shein arba that they have to be done on, let's see, I'm going to get this right, southwest and northeast, but on the sides so that they drip all over the four, but they get mixed up with each other. You know, matan arba, it's going to be four. But what about if you have a situation of matan arba b'matan achat? What if you have a situation where you mix up something that requires either a splash on two sides that ends up hitting all four sides of the mizbeach, or maybe all four kranot, mixed with something that only requires one splash of blood? Rabbi Eliezer Omer, yinetnu matanar. Rabbi Eliezer says, let's go with the higher number. Rabbi Yeshua Omer, yinetnu matanachat. Rabbi Yeshua says, let's go with the lower number. Amar Rabbi Eliezer says, what do you mean? Vaharehu overa bal tigra. You can't do less than you're supposed to do. What about for the Matan Arba? You're doing less than you're supposed to do. You can't do that. You're over in Bal Tigra. And Rabbi Yeshua says, I don't have the problem. Sound familiar? I don't have the problem. You have the problem. I'm a Rabbi Yeshua, Bal Joseph. No, you're doing too many. Because for the one that only requires one, you're doing extra. Amar Rabbi Eliezer, Lon Emar Bal Joseph, Ela Keshevu Atzmo. Bal Joseph only applies if we're talking about the thing itself, not if it was mixed with something else. Amar Rabbi Yeshua, well then, Lo Ne'amar Bal Tigra, Ela Keshevu Atzmo. I don't think Bal Tigra applies either. But here's the best. Va'od, Amar Rabbi Yeshua, and Rabbi Yeshua adds another answer. What do you mean? He just gave his answer. Right? There is no Bal Tigra here. I'm not worried about it. But no, Va'od, Amar Rabbi Yeshua, Kishenatata, Avarta al Bal Tosif, Asita Biyadecha. Shalonatata, Avarta al Bal Tigra, Lo Asita Biyadecha. I'd rather violate passively than acting. So does Rabbi Yeshua think there is a problem with Tigra, or doesn't think there's a problem? Is it just the lesser of two evils? Right? So Gilad says, look, it's the same thing. Lididi, I think this, but let's not. Right? Or I'm going to say that. Beautiful. So that's Gilad. The Mishnah
is going to be the original, real opinion of Rabbi Yeshua. Now you can guess that Shama Friedman is going to do the opposite. The Tosefta is going to be the real version of Rabbi Yeshua's opinion. For Shama Friedman, the Tosefta, Rabbi Yeshua saying lesser of two evils, is the real Rabbi Yeshua. So what do we do with the language of Lozeu Chametz Shemusarim Alav Beval Yarad V'Layim Natzeh in the Mishnah? What we do is we call it an idun b'signon. We call it a softening. It means the same thing. Lozeu Chametz Shemusarim Alav Beval Yarad V'Layim Natzeh doesn't mean there is no problem of Bal Yarad V'Layim Natzeh. It means, you know, this is not the problem of Bal Yarad V'Layim Natzeh I'm worried about. Because I have a bigger problem to worry about, which is I can't bake this thing on Yom Tov. He suggests that you can reconcile. The Mishnah is actually taking the same approach as the Tosefta, but just saying it ba'adinut. Where does he get this from? So he has a few suggestions for what could be a proof for him or support for him. One is there's a Mishnah in Truma, Parachet Mishnah Yud Aleph, where actually there's a discussion of Truma, Yayin Shel Truma, that is about to fall into Chulin Tmeim. And there's a machloket between Rabbi Eliezer and Rabbi Yeshua about whether you can save that Yayin Shel Truma from falling into the Chulin and ruining everything, so nobody can eat anything, by grabbing it with something that's tameh and being mitame the Truma biyadayim. Whether you're allowed to do that or not. So Rabbi Yeshua says, you can. You know why? Because lo zohi truma shani musahara letama, miletama. I don't have to worry about not making this truma tama. It's already becoming tama. He uses the same language of lo zohi truma shani musahara. He doesn't mean there's no isser at all to being the tame truma biyadayim. He means in this situation, the lesser of two evils, go make the tame biyadayim before you lose everything that's sitting there underneath. It's too much of a loss. The second thing he says is back to the Bavli, where we discussed that the Bavli talks about Tovat Hana'an, you're allowed to be shoel on the challah that you were going to give, so is it actually your mamon or not? He says, I see that people want to suggest that the Bavli thinks that Rabbi Yeshua thinks there's really no about your Bali because it's not your mamon. He says it's only the Stam who says that. Right? I had to say Stam at some point in this presentation. So Yotze, right? It's only the Stam who says that. I don't think the Amoraim necessarily thought that. He also says, Lecha v'lo la'achirim. Come on. V'shelcha v'lo shel achirim. First of all, it means non-Jews. Second of all, it doesn't just mean another Jew. Second of all, even v'lo legavoha is not mentioned in other early Tanaitic sources. He just doesn't go for it. And as for trying to prove something from a Mishnah in Zvachim, he says, or from a Tosefta in Zvachim for that matter, he says, those were taken from here. Those were taken from Zvachim. I think that's first. So we have on the one hand, Gilad suggesting Rabbi Yeshua really does not think there's a problem with Bal Yirah and Bal Yimatzeh, because he thinks, Shelcha v'lo shel achirim, v'lecha v'lo l'achirim, lecha v'lo legavoha. And on the other hand, we have Shama Friedman saying, no, the original, the real Rabbi Yeshua is the Tosefta. It's the lesser of two evils. Now, where does Hallivni come in? Now, Hallivni, from what I can tell, he wrote this in between these two people, maybe even 20 years on either end in between two people, but just depends when the ideas came to the fore, not only necessarily when it was published. And I want to read to you what he wrote. It says, first of all, in his ever stubborn resistance to Achronish Torah, is you cannot reconcile Rabbi Yeshua in the Mishnah, Rabbi Yeshua in the Tosefta. You cannot. And don't try to tell me you can. And of course, he footnotes the people who try to tell him you can. And they're all traditional commentaries, so you cannot tell me why. Right? I'm like imagining Hallivni, young Hallivni, when he starts realizing like the Duchukim, he's like, you can't tell me that that's the answer. You're wrong, you're wrong, you're wrong. All the way to the end. All the way.
לפי המשנה סובר רבי יהושע שאינו עובר על בעל מצה. In the Mishnah, he just holds you're not over בעל מצה. ולפי התוספתא בירושלמי, עובר. You are over בעל מצה. אלא שעדיף לעבור על בעל מצה בשביל ואל תעשה מלעבור על לא תעשה כמו מלאכה וקום ועשה. Right? ואם יופה, או טובה, יעבור על לא תעשה כמו מלאכה. Right? It's simple. אלה שלם. And here comes Hallelujah. But Rishona, I just want to say, no one would have liked this day more than he would. I wish you were here to hear this. I wish you were here to hear this. But Rishona Hashafti, at first I thought, She'ikar Kimoshe Katuv b'Mishnah, that the Mishnah was right. That like Rabbi Yeshua's real, authentic opinion was Lo Zeu Chametz Shemuzrim Alav B'Vayiran B'Vayimatze. Really thought, V'Tshuvah She'Batosefta B'Yerushalmi, and the Tosefta B'Yerushalmi about the lesser two evils, whoever Alisham Min Mishnah V'Zvachim Chet Yud. Maybe it took from the Mishnah and Zvachim, right, which also talks about lesser of two evils, and maybe it brought it here. And then he quotes it. Acharei came hitbonanti, but then I paid a little more attention. And if I know that Hallelni has his memoir title, but I think his memoir title should have been Barishonah Chashavti, Acharei came hitbonanti. That's what I would have named his memoir title. After that, I realized, I noticed, Shebemishna Zvachim notain Rabbi Yeshua shtei tshuvot, that Rabbi Yeshua gives two different answers in Zvachim, similar to what Gilad says, right? Similar to what Gilad says. And he gives the example. V'yitachein ma'od shegam kan natan shtei tshuvot. Maybe he also gave two answers here. Achad lo zeu chametz shemozrim alav b'yar b'yimatzeh, v'achad k'shani yoseh b'yadei v'chulei. Right? And then he ends with another characteristic hymn. מכאן שצריכים להיות זהירים כשיש סתירה בתשובה בין המשנה והתוספתא או בין מקורות אחרים, שלא להסיק מיד שעל כורחך רק אחת היא מקורית. ייתכן שכולן הן מקוריות, אלא שכל מקור מסר רק תשובה אחת. Right? So to me, I don't know if Friedman is right. I don't know if Gilad is right. I also want to note that Halivni, while Gilad says the Mishnah is Rabbi Yeshua saying, I don't think that there's a problem by Iran, by Matzeh, and the Tosefta is Rabbi Yeshua saying, well, lididach Rabbi Eliezer, and you think it's by Iran, by Matzeh, then I'm going to tell you it's just the lesser of two evils. Halivni doesn't quite say that. He actually just says these are both Rabbi Yeshua's opinions, which I think is interesting. It's a little bit more ambiguous. And in fact, what he does is instead of taking us to another connected passage in Talmudic or Amoraic literature, he points us to a Tosfot, a random Tosfot on Shabbos Yudalet Amud Aleph that has nothing to do with any of this. This random Tosfot talks about the possibility that somebody might give two answers because somebody might not accept their first answer. This random Tosfot, I don't know. And here's what I'd like to say about Halivni from this. First of all, I just wanted to learn some Torah in his honor and in his memory, because that's what he wanted to do, and that was it. So it doesn't matter if it's Shama Friedman's Torah, it doesn't matter if it's Gilad's Torah, it doesn't matter if it's his Torah, it doesn't matter if it's Lieberman's Torah. It's just Torah, Lichvod Halivni. But I want to note that something that was so rare about him is not just the willingness to say Barishonah Chashavti and Acharecha in Kitbonanti, but to write it. That he doesn't just give you the bottom line. He wants you to understand that a true process of Talmud Torah involves Barishonah Chashavti, v'Acharecha in Kitbonanti. That is an enduring legacy of that person. The second, you cannot Bar-Ilan responsa finding that Tosfot that he brought in that footnote. Everybody else is bringing up. Lo zohi truma shani. I can look that up in the Bar-Ilan and find the words. You have to know that Tosfot in Shabbos that happens to talk about that. And he happened to know that Tosfot and all the Tosfots in. So to be able to be that, where you're not just doing that project, but you're doing this project, is something just amazing. It's something just amazing. And I want to end with the following, which is
I have to say, it does not surprise me, and it's one of the reasons I chose to do this example, to hear Professor Hallevny talk about someone like Rabbi Yeshua, who could have two conflicting opinions, but they're both his opinion. As a person, a lot of people have said, you know, I'll say certain things about him, I won't be able to say other things about him. I'm not talking about as a choker. I'm talking about a person. As a person, I always knew him to be somebody who could say one thing and then say something else a day later, a year later, and then can say, I really believe both of them. I legitimately believe both of them. And I want to end with that. Thank you. תודה רבה רבה על ההרצאה המאלפת. האם יש שאלות? אם לא, אז אנחנו נפסיק עכשיו למנחה ולהפסקה, ונחזור באיזה שעה? יהיה כיבוד עכשיו בחוץ, אנחנו נחזור לכאן בהמשך בשעה 4, ותפילת מנחה תתקיים כאן. נתפלל מנחה כאן, הכיוון הוא לפה. 3:20.